פתח תקווה בפיגור, 0-1 באשדוד עם שער עצמי בדקה ה-36, אוהדי מכבי פתח תקווה, יש כאלה לירן, אל תתפלא. יש, ראינו. כן, תחגגו, ראינו. אוס פרץ כובש שער שוויון לזכות מכבי פתח תקווה. יצאנו לדרך, קריית שמונה. תשחק מימין לשמאל בתלבושת הלבנה, מספר 20, ג'וש צ'ינדדי. עם כדור ראשון אל המגן הימני, ערן עזרד שממהר קדימה בכיוון ההתקפה. והכדור הזה נעצר שם ונבלם וחומק ליובל קרן. נראה הרבה מאוד את אופיר תקיאר מאחור. דין סייף מאבד שם כדור. ההזדמנות עכשיו של הפועל תל אביב, מוחמד זידן בתוך הרחבה, גם ספורי נמצא שם. והמשחק הזה נפתח בקצב מהיר מאוד. מצד אחד אפשר לשחק כדורגל על משטח הדשא הסינתטי. שמע, הוא נפלא, בדקנו אותו, עמדנו עליו. תחושה של דשא אמיתי. דשא אמיתי, גם דאגו להרטיב אותו, בגלל שהוא משטח חדש, הכדור עדיין לא רץ מהר, אז דאגו להרטיב אותו, ואני מניח שגם במחצית יחזרו על אותה פעולה, שיגרום לכדור לרוץ קצת יותר מהר. הבוגרים ששיחקו פה השבוע במשחק אימון, אני יכול להגיד לך שגם איתי שכטר וגם סלים תואמה מאוד נהנו ודיברו על המשטח הזה שחוויה פשוט. טוב, כי הזמן שהם יראו את זה גם בתדע, לפחות איתי שכטר, סלים תואמה לא כל כך יכול להראות כי הוא לא כל כך משחק, אבל... גם איתי שכטר לא כל כך משחק. כן, אתה יודע, גם כשהוא משחק הוא לא כל כך משחק, הגיע הזמן שהוא יראה את היכולת שלו. ויש לו יכולת. ויש לו יכולת, על זה אין בכלל ספק. בדיוק. ספורי עכשיו. סגיב חזקאל עם המספר 77 על גבו. שחקנה של מכבי תל אביב, עד לתחילת, אפילו לאחר תחילת העונה הזו, מסומן לקבוצה הבוגרת של הפועל תל אביב. מסומן, ומדברים שכנראה שכבר בשבוע הבא הוא יעבור לסגל של הקבוצה הבוגרת. יש בפועל תל אביב כישרונות, ואתה רואה, לפעמים מה שלא מצליח באגודה אחת, יכול להצליח לשחקן באגודה אחרת. צריך המון מזל וסבלנות כשאתה עובר מקבוצת נוער לקבוצת בוגרים. פעם האחרונה שהפועל תל אביב הסכמנו את הניצחון במחזור האחרון על מכבי נתניה 3-2, היא שבה לנצח מאז 4-1 על רמת השרון במחזור הרביעי, שיחקה לאחר מכן משחק השלמה וניצחה את ביתר ירושלים בבית וגן 2-1, זה קרה במחזור החמישי, מאז צברה 2 נקודות בלבד וספגה 7 הפסדים ב9 מחזורים, מהם 4 הפסדים רצופים, ונפרדה כאמור מהמאמן אופיר קופל שהחליט מיוזמתו לעזוב את הקבוצה. אנחנו עם כדור חופשי של הפועל תל אביב, הכדור הזה עולה גבוה גבוה גבוה, חייק נוגח, חייק עם משחק ראש טוב, אבל הכדור הזה יוצא בסופו של דבר לחוץ. חבש פעמיים מול מכבי נתניה ב-3-2 לפני שבוע בדיוק. נעשה רעב, אה? התחיל לעלות לקפה. עם האוכל, עם האוכל חביבי. עם האוכל בעטרון, כן. לא, הוא שחקן גבוה, יש לו משחק ראש מצוין. ראית גם עכשיו הפועל תל אביב עשתה תרגיל בעצם ובודדה אותו לפינה הרחוקה, עשתה את זה נכון. בדרך כלל זה השטחים המתים של השוער, שקשה לו מאוד לצאת לאזורים האלה. אתה רואה את הפועל תל אביב פתחה עם המון אמביציה. עם המון מרץ, הרבה מאוד מרץ, אבל הנה חטיפת הכדור של קריית שמונה, מספר 15 שיוצא קדימה, זהו אלי בלילטי, תראו את המתפרצת הזו של יובל קרן. יש לו במרכז את אלדר שפשה שמחכה לכדור הזה, חייק שם רגל, צ'ינדדי שם ראש, והנה ההזדמנות של קריית שמונה, אבל עבודה טובה בהגנה של דסלי טגניה שמצליח להרחיק את זה, הוא כבר ספורי. יחזקאל פותח מעברים, גם מוחמד זידן. הכדור הזה הולך ליחזקאל, חזק מדי. יחזקאל יכול להגיע אל הכדור. עכשיו תבוא הגבהה אל תוך הרחבה. זידן מחכה שם והכדור הזה לא מדויק. כבר קיבלנו פתיחת משחק בקצב מצוין של שתי הקבוצות. הנה הגבהה והכדור הזה יוצא בסופו של דבר לחוץ. והפועל תל אביב יוצאת כאן להתקפות מהירות מאוד. יש לה חלק קדמי, תשמע, מאוד מאיים. סגיב חזקאל, אביתר יגוני, גיא חדידה, ניר לאק שתומך מאחור, מוחמד זידן ורמזי ספורי. רמזי ספורי, נכון. יש להם חלק קדמי שהכדורים יצטרכו לעבור אליו כמה שיותר מהר. אין את זה עכשיו, החילופי מקום, גם שסגיב חזקאל שמצטרף ומחליף את רמזי ספורי בעצם בעמדת החלוץ מדי פעם. החילופים האלה עלולים לב... כן, זה כואב. כואב מאוד. זה כואב. נראה לו בכוונה, גם תהיה פציעה שאולי במבט הראשון נראית לא ספורטיבית, אבל ניסה להגיע ג'וש לכדור ולאו דווקא... תשמע, לאץ בחור רציני. כן, הוא לא ראה אותו. כן, לא משהו מכוון. לא מכוון. אגב, המשחק בין מכבי פתח תקווה למקסם אשדוד כמובן, במתחם בן דרור בפתח תקווה, ואשדוד עולה שם ל-2-1. הוא, כן, כן, שמח במתחם... בן דרור והפועל תל אביב עם חייק שהופך כדור, אבל הכדור הזה כבר יצא לחוץ. כמעט 5 דקות מלאות,
כאן בחודורוב, הפועל תל אביב 0, עירוני קריית 8-0, משחק שנפתח בקצב מהיר, מהיר. תמיד דיברנו על ההתאמות, אתה יודע, בין קבוצת הנוער לקבוצה הבוגרת, נכון? החיוביות אתה מתכוון, לא השליליות. גם חיוביות וגם שליליות, במקרה של קריית שמונה זה חיובי, חיובי, מקום רביעי עם הקבוצה הבוגרת של ברק בחר, ומקום רביעי כאן בקבוצה הבוגרת, קבוצת הנוער של סלח הסרמה. ויש לה משחק לא פשוט עם חבורה של אלישע לוי, של לוהטת. כן, אבל כמו שהיא הוכיחה נגד מכבי תל אביב, שהכל אפשרי בכדורגל אם רוצים, והעבודה שהיא עשתה נגד מכבי תל אביב, זה בעצם כמעט ביטלה לחלוטין את מכבי תל אביב במשחק הזה, נתן לה וייתן לה המון ביטחון להמשך. אני מאמין שגם במשחק לבאר שבע הם יוצאים בידיעה שזה אפשרי. כדור טוב עכשיו לזידן. אבל הסגירה הזו של בר הלל, יש את דין סייף מאחור ואת בר הלל, שני סלח הסרמה, שמבקש כל הזמן מהשחקנים שלו לעשות תנועה. אתה שם לב שהפועל תל אביב לוחצת כאן את קריית שמונה בתוך חלק המגרש שלה. היתרון של בר הלל ושל דין סייף זה שהמאמן שלהם היה אחד הבלמים הטובים בליגה, והניסיון והדברים שהוא מביא להם לאימונים ממה שהוא עבר, איך אומר שקשה מאוד להשיג וללמוד במהלך השנים. עונה שעברה כאן במחזור ה-15, הפועל תל אביב הובילה 2-0, קריית שמונה הובילה 2-0, גיא חדידה בעשר הדקות האחרונות מבקיע פעמיים בכדי להעניק נקודה להפועל תל אביב, שלמעשה מה שמאפיין את העונות האחרונות של קבוצת הנוער זה בעיקר מאבק, מאבק נגד הירידה, אבל בינתיים ספורי מסובב את זה ליחסקל, מי מגיע? יחסקל, צ'ינדדי, הכדור לתקיאר, ועכשיו מנסה שם קריית שמונה לפתח התקפה מתפרצת. בלילתי, סגירה טובה של עידן כהן, יופי של מהלך, הנה ספורי, זידן, יש לו את עידן כהן מימין, ספורי יכול לבעוט לשער, היה צריך להניח את הכדור הזה לעידן כהן, צ'ינדדי. יופי של מהלך עכשיו לקרם הרשיד, עוד שחקן מוכשר. תקיאר מנסה לעשות את הסיבוב, אבל הוא צריך לזכור שיש שם את פיליפ חייק. כן, הוא יזכור, תאמין לי, יזכור הרבה, כי פיליפ חייק נמצא כמעט בכל מקום בחלק האחורי של הפועל תל אביב. דיברת על הפועל תל אביב מקודם, וראינו אותם בתחילת עונה, היינו בטוחים שדווקא העונה התחילה לשחק מאוד מסודר, שדווקא העונה היא תצליח כן לעשות משהו ולהתברג בצמרת העליונה, ומשום מה התחילו חודשיים וחצי שחורים לקבוצה הזאת שלא היו ברורים, אבל כנראה שהסיבות יישארו בתוך המועדון ולא נדע. לא יודע, תשמע, אנחנו לפעמים עושים יותר מדי דרמות מהדברים. לא עניין של דרמות. יש דברים שלא מתחברים בקבוצת כדורגל. לא, אבל דווקא בתחילת עונה ראית את הפועל תל אביב כן מתחברת. ראית אותה משחקת כדורגל מסודר, ראינו אותה במשחק, שידרנו אותה משחק נגד בני יהודה, והיא שלטה ושיחקה נכון כל המשחק. וניצחה בסופו של דבר. דווקא מהנקודות האלה ומהמשחקים האלה הייתי בטוח שהפועל תל אביב תבנה את עצמה לעונה טובה יותר מהעונה שעברה. אבל אמרנו עוד פעם, משום מה יש דברים כנראה בתוך המערכת שלא עבדו כמו שצריך. איתו כאן עשה במחלקת משאבי אנוש של הפועל תל אביב עבודת תחקיר קטנה לבדוק מה מצבו של אופיר קופל במועדון. למה, פתח חברת כוח אדם? כן, אז יש הגדרת תפקיד לאופיר קופל, מאמן ילדים א' ואחראי על כל אימוני ההשערה של המועדון מקבוצת הנוער עד לגילאים הכי הכי נמוכים. וטוב, יש לי עוד איזה משהו להגיד, נשאיר את זה לאחר ההתקפה הזאת. כן, נראה מה הפועל תל אביב תעשה מההתקפה? כלום, יש שם את רום אילוז. בעניין הזה מדובר על תפקיד בחטיבה הצעירה של מחלקת הנוער, מילדים ג' ועד נערים ג'. אוקיי, בנושא אחר פגשנו פה את שון מלכה, שחקן שמאוד אהבנו לראות בהפועל תל אביב, השנה שעברה עבר כבר להפועל פתח תקווה, דיברתי איתו לפני המשחק. קודם כל הילד נראה במצב רוח מצוין, למרות שהוא פחות משחק במשחקים האחרונים, עדיין לוקח את זה כמו שחקן מקצוען, אומר לי הכל בסדר, אני עושה עבודה קשה, מקבל את ההזדמנויות שלי, וכיף כיף לראות את שון מלכה פורח ככה, וגם מקבל את התמיכה מועדי הפועל תל אביב שמסמנים אותו כדור הבא של המועדון. הנה ההזדמנות, אבל יש שם הנפת דגל או שריקה שמקדימה, זה יהיה כרטיס צהוב. הוא וצדק, הצהוב הראשון במשחק לערן עזרד, המגן הימני של קריית שמונה. ניסה יפה לתוך הרחבה, נגיעת יד לחלוטין. צודק. אם דיברנו על התרגשות של השוער הצעיר של הפועל תל אביב, המשיך את המהלך עד הסוף, לא חיכה לשריקה, והדף כדור טוב.
כן, שון מלכה, תשמע, אחד השחקנים המוכשרים כן. שראינו כאן בחודרוב בשנים האחרונות. הוא חסר לי פה על המגרש. חסר לך? כן, חסר לי פה, ראינו אותו מוביל כדור, מנווה את המשחק של הפועל תל אביב, ואפלה ופלה עושה את זה גם טוב מאוד בבוגרים של הפועל תל אביב. אני הייתי רוצה לראות אותו, כמו למשל שביקשנו לראות את שובל גוזלן על המגרש, וקיבלנו ממנו. בוא נהיה עם זידן שבועט כדור גבוה מדי. כמו שדיברנו על שובל גוזלן, שרצינו לראות על המגרש כדי שייתן תפוקה וייתן תוצאות, גם שון מלכה צריך לקבל דקות משחק. אתה יודע, ללא הפסקה מבחינתו, כדי לצבור את הביטחון, ראינו ואנחנו רואים שיש לו את היכולות האלה. כל פעם שהוא קיבל הזדמנות מרן בן שמעון, הוא גם הוכיח את עצמו. כל הבשורה הזו של לעלות שחקנים אל הקבוצה הבוגרת, הרי בסופו של דבר בלי דקות משחק, זה לא שווה כלום. זה לא שווה, זה לא רק דקות משחק, אתה יכול לתת לשחקן 10 דקות לשחק רבע שעה, לא תשיג בזה כלום. תן לשחקן לשחק, לפתוח, במידה ומגיע, עוד פעם, לא סתם לתת לו לשחק, במידה ומגיע ומוכיח את עצמו, תן לו לשחק לאורך זמן. כי שחקנים צריכים לבנות את עצמם ולבנות את הביטחון שלהם תוך כדי הדקות משחק האלה. עבודה טובה של עידן כהן בהגנה. הוצאת החוץ תהיה של קריית שמונה. בלילתי מגיע אל הכדור הזה. יש מספיק כלים בלבן של קריית שמונה בהתקפה. כשאנחנו מעבר לדקה 11, עם תחילת הדקה 12 כאן בחודרוב, עדיין ללא שערים. פתיחת הסיבוב השני בליגת טוטו לנוער. כדור לא מדויק, זה הולך לספורי. ספורי עושה הרבה תנועה, מכניס יופי של כדור לסגי, וחזקאל צריך לחתוך בכיוון השער או לקבל עזרה. למשל ספורי שמגיע מאחור, ויחזקאל קצת מסתבך, קיבל שני לבנים על הראש, לא פשוט. כן, גם ספורי טיפה כועס עליו, הוא הצפית להצטרף מאחור כדי לקבל את הכדור חזרה מיחזקאל, ולא קיבל אותו בסופו של דבר. אני חושב שהדברים האלה הם דברים שצריכים לעבוד על תאום. ספורי הרבה זמן לא התאמן עם קבוצת הנוער, לא היה פה. עוד כמה דקות של משחק, גם התאום יהיה יותר טוב. כן, המחזורות שיהיו בקבוצה הבוגרת. הנה עידן כהן, איזו תנועה, הנה אגבה. הוא שמגיע אליו ראשון בר הלל, חדידה. אתה זוכר, לפני תחילת המשחק היה לנו ויכוח לגיטימי אם נכון להחזיר את רמזי ספורי לנוער או לא נכון, ובסופו של דבר הסכמתי איתך כי... בוא נסכם קודם כל שוויכוח הוא ויכוח, הוא לא, כן, לגיטימי, הוא ברור מראש הוא לגיטימי, כן, כן. לא שיח, כן. לא, התווכחנו, מה זה? התווכחנו. התווכחנו. בלי ידיים אבל. הפיתה הזאת של הספיף שעפה, כן. אבל... הכוונה של הפועל תל אביב היא כוונה באמת נכונה, אחרי ששוחחנו עם איתי מרדכי, הוא גם הסביר את עצמו וקיבלתי את התשובה שלו לחלוטין. רמזי ספורי, בגלל שלא היה בסגל והיה חולה, מקבל באמת ההזדמנות לקבל דקות משחק כדי להיות מוכן לקבוצה הבוגרת, נכון מבחינתו. ונכון בינתיים מבחינתו של השוער הצעיר דוד אלון, שיצא יפה לכדור הזה שנשלח לשפשה. זידן. סגירה טובה במרכז המגרש, הכדור הזה, תראו את הכדור של ניר לקס, בועט למסגרת, אבל הכדור הזה נעדף על ידי דין סייב. זה מתחיל שם עם כדור בטאץ' נהדר של רמזי ספורי, הוא משחק עם הרבה ביטחון. אתה רואה את הניסיון שלו, אתה רואה את העוצמה שהוא מביא מבחינתו לקבוצה הזאת, גם יורד לאחור לחלץ את הכדורים ולהוציא את ההתקפות של הפועל תל אביב, כשסגי וחזקאל בעצם מנצל את השטחים הריקים שהוא משאיר, אבל לחילופין גם נמצא בחלק העליון. אני מאמין שאנחנו נראה אותו היום מאוד מאוד דומיננטי במשחק של הפועל תל אביב. מה, בדיוק בעניין הזה אלינו ביקורת בדבר השחקנים חריגי הגיל. זה מוגדר כחריגי גיל, זה מילת כיסוי לשחקנים בוגרים שמשחקים בקבוצת הנוער. יש שלושה כאלה על המגרש בכל קבוצה, מותר לכל קבוצה שלושה כמובן. אתה רואה את ההבדלים בין רמזי ספורי מבחינת התנועה, מהירות, הכוח. חבר'ה. זה לא, זה לא צריך להיות כך בסופו של דבר, אבל הנה המתפרצת, מדברים על ספורי, ספורי מגלגל את זה, והכדור מורחק מכאן השאר. גול, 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 גול. ושאר לרכבן, 1-0 להפועל תל אביב, רמזי ספורי, בעוד אנחנו מדברים עליו, על בדקה ה-15, עושה את מה שעושה שחקן בוגרים. שמשחק מול שחקני נוער, בקלות, מפקיע כאן במתפרצת נהדרת. מנצל את העוצמה שלו בהתקפה הזו, נכנס פנימה לתוך הרחבה, עם כוח, את הכוח המתפרץ שלו, איזה מהירות, מנצל עם שני שחקנים הוא עובר, ובטאץ' הוא מרים את הכדור מעל רומילוז, שמבחינתו אולי יכל להישאר בשער. אם עבר את הקו, הוא לא עבר את הקו. אבל צריך לעבור את הקו במלוא היקפו. בוא נראה, ננסה לראות בהילוך הזה.
קשה מאוד לראות, אני לא רואה את הקו. שמע, הכוונה היא ממוקם מצוין, אנחנו לא יכולים לקבל החלטה, ניתן את הקרדיט לכוון. ניתן את הקרדיט לכוון. כי לנו אין כלים אחרים, ועידן כהן מחלץ כדור, שער חשוב מאוד של הפועל תל אביב כאן מול עירוני קריית שמונה. הייתי אומר אפילו שער אופייני של רמזי ספורי. כן, טאץ' יפה, מנצל את היציאה של רומי לוז. אני יכול לייעץ לרום שברגע ששני בלמים רצים ביחד עם חלוץ, עדיף להישאר בשער, כי ברגע שהוא יצא החוצה, הוא עשה לרמזי ספורי את החיים קלים הרבה יותר. פשוט הקשיט מעליו, כדור עבר או לא עבר, ניתן את הקרדיט לכוון שהכדור עבר ו-1-0 להפועל תל אביב. כן, אז פתחנו בשחקנים חריגי גיל, או מה שאתה יודע, מוגדר. הנה המסירה של צ'ינדדי, כדור טוב, זה יכול להיות השוויון, והכדור הזה יוצא לקרן. כדור טוב של ג'וש שינדדי. אז בכדי לסכם את הדיון, שחקני בוגרים בקבוצות נוער, אמרנו, התאחדות לכדורגל והקבוצות חייבים לדאוג בסופו של דבר למסגרת לאותם שחקנים, בין אם ליגת מילואים או בין אם קבוצות משנה בליגה לאומית או בליגה א', או בין כמו שאלברקוביץ' הציע, לבוא ולחייב את קבוצות ליגה לאומית לשתף לפחות שחקן אחד הרבה יותר, דיברנו על עשרה. כן, אוקיי, עשרה מפריע לי. הנה הקרן הזו של קריית שמונה, ההזדמנות עכשיו להשיג כאן את השוויון, נגיחה ראשונה של עדן שמיר. ואם אני יודע שאתה אוהב, דיברנו על אוכל, אז יש לך את ערן לוי במחצית, אם דיברנו על הלאומית. למה, עושה תוכנית בישול? כן. הוא לא בישל כבוד הרב, אבל ערן לוי, אתה יודע, ערן לוי זה ערן לוי במחצית. נסכם את מכבי נתניה, אני אראה אותו באמצע השבוע בגביע, אז בכלל שמח שם בנתניה. היה מעניין אתמול בלאומית, היה גם הפח בראשון מעניין. קיצור, חכו חכו למחצית. יש כדורגל. והיה מעניין אתמול גם בכדורגל, היה מעניין, והיה מעניין הערב בכדורעף עם גמר גביע המדינה בשבע ורבע עם שידור ישיר אצלנו. סוף שבוע של ספורט, אבל עכשיו אנחנו עם דור העתיד, ועם ההתקפה הזו של בלילטי שמעביר את זה למרכז, הנה ההזדמנות, וזה המעבר של תקיאר, אבל הוא מחפש לעבור יותר מדי ואין מספיק תנועה. כן, בחלק של קריית שמונה, בחלק הקדמי, אין מספיק תמונה. אנחנו רואים את היציאות גם של בלילטי, שהוא עושה נכון וכל הזמן תומך בהתקפה, אבל אתה רואה שאין תנועה מספיק, גם של אלדד שפשה, אתה לא זוכר? וגם של קרם הרשית, חייב להיות קרם הרשית וגם יובל קרן, חייבים להצטרף, להחליף ביניהם מקומות, כי אתה יודע, ההגנה של הפועל תל אביב, יש לה את הניסיון שלה, אמרנו, כבר דיברנו על פיליפ חייק, ולמרות שהשוער מאחור צעיר, ההגנה הזאת עושה עבודה טובה. סלח חסרמה, עידו נמצא שם בסביבה שלו, איך האנרגיות על הספסל של קריית שמונה, עידו? כן, סלח חסרמה, כמו שאתם יכולים לתאר לעצמכם, לא מקבל את הגול הזה בצורה כל כך טובה, צועק לעברו של השופט הרביעי, בעיקר לעברו של הכוון, בצורה קצת אולי מעליבה בדברים מסוימים שאמר, השופטים מנסים להרגיע אותו, ואז השופט הרביעי והכוון ביחד אומרים לו עוד מילה אחת בנושא הזה, אתה בחוץ ומאותו רגע הוא בשקט, אבל עדיין לא מצליח להבין איך היה שער. כן, ואתה יודע, כמו שאנחנו יכולים לקבל מכאן החלטה, אני יכול להבין אותו שהוא לא רוצה שהקבוצה שלו תספוג. כן, אבל ברגע שנשרק... הכוונה ממוקם טוב יותר ו... לא רק זה, גם ברגע שנשרק, כבר אין אפשרות להחליט את הרגל האחור. בדיוק, אז אין טעם גם לכל ההערות המיותרות האלה. משחק טוב של גיא חדידה בקישור האחורי של הפועל תל אביב, ואתה רואה אותו גם בונה כשצריך וגם הורס לצד השני כשצריך. שקט, שקט. לא מורגש מבחינת אגרסיביות, וגם לא צריך להיות, עושה את העבודה נקי, מחלץ את הכדורים ומיד משחרר אותם קדימה. עבירה של ספורי, כדור החוץ של הזרד. דין סייף. את ניר לקס אני לא רואה מספיק, אני רגיל לראות את ניר לקס יותר דומיננטי ומוביל את הכדור ומנווה את המשחק של הפועל תל אביב. עכשיו אולי נצליח לראות אותו בהתקפה הזאת. ספורי. לקס בא לקבל את הכדור, זאת תהיה הוצאת חוץ. הבן זוג האולטימטיבי שלו, אמזלג, לא נמצא לידו, אז כנראה הוא קצת עצוב. הוא קיבל בחזרה את ספורי. עמית אמזלג עוד מחפש קבוצה, שמעתי. כן, עדיין מחפש קבוצה. אני חושב שהמהלך שלו היה אולי מהלך לא נכון מבחינתו. נמהר מדי ויהיר מדי. תשחק כדורגל בינתיים, תצבור דקות משחק, וכשיגיע זמנך אתה גם תקבל את ההזדמנות הנכונה, אם בבוגרים של הפועל תל אביב, או אם בבוגרים של קבוצה אחרת. כל עוד אתה יושב בבית, אף אחד כבר לא רואה אותך גם. יובל קרן.
יש שם שריקה על העבירה על יובל קרן בעניין הזה של עמית אמזלק. אתה יודע שקריירה מושפעת בין היתר מכישרון, מיכולת, מקבלת החלטות וניצול הזדמנויות. במקרה של קבלת החלטות וניצול הזדמנויות, עמית אמזלק בבעיה. כן, כי הוא קיבל החלטה לא נכונה וניצול הזדמנויות שלו כרגע כשהוא יושב בבית או לא משחק בקבוצה, ואתה יודע, נראה על המגרש, ראינו את היכולות שלו והוא הגיע למקומות האלה ולביקוש הזה מפה מהמגרש ומהבית, קצת קשה. כן. כדור חופשי, אני רואה שם את ג'וש צ'ינדדי ליד הכדור הזה. מה עושה עירוני קריית שמונה בכדי להשיג כאן את שער השוויון? אנחנו 20 דקות מהפתיחה, רמזי ספורי בדקה ה-15 עם השער הראשון במשחק הזה. בלילתי, המגן השמאלי, ברגל שמאל יעלה את הכדור, שבשה מחכה, תקיער עכשיו נכנס לתוך הרחבה, הנה זה מסתובב, קרן החוצה. לא, קרן, קרן מסדר קרן, קרן. קרן. קרן, מסדר קרן, זהו יובל קרן. מצב מעניין. ומי היה שם כדי לבלום? פיליפ חייק. מצב טוב מאוד, תרגיל טוב מאוד של קרן שמונה בקרן הזה. בלילתי. אבל קרן עולה גבוה, נוגח טוב, זה יהיה שוויון, זה במשקו, וצ'ינדדי נעצר אצל אלון. איזו הזדמנות של קריית שמונה. איזו הצלה. ואיזו הצלה של דוד אלון הצעיר. שנפצע גם. איזו הצלה. שמה, צ'ינדדי עשה שם את הדבר הכי נכון. הכי נכון. נגח, אבל למזלו, אתה יודע, הוא לא לבד על המגרש. רגוני מכניס את הכדור איזו טוב. איזו הצלה של צ'ינדדי. של צ'ינדדי, של דוד אלון. תשמע, צ'ינדדי היה צריך לנגוח את זה כמה שיותר גבוה, אבל... לא היה קשה מאוד, כי הכדור הגיע נמוך מדי, ולא היה לו הרבה... הוא עשה את הפעולה הנכונה מבחינתו, אבל מיקום מצוין מאוד של אלון, מחלץ את הפועל תל אביב משוויון כמעט בטוח. כן, הדגש על כמעט, ודוד אלון חטף שם חבטה. לא, זה לא חבטה, לפי דעתי. מהצלה. כן, השחקן הצעיר, פגשתי אותו, איכשהו נקלטתי לחדר הלבשה של הפועל תל אביב, כן, לפני המשחק. במשכיבה, הוא עודף את הכדור, נמצא בשכיבה. הבחור הצעיר אוכל חטיף אנרגיה, מתרגש מאוד, כל החברים שלו אומרים לי, תשמע, הוא על טורים גבוהים, הוא מאוד מאוד מתרגש, כך זה ששחקן נערים. אני כל כך מבין אותו. מקבל הזדמנות בקבוצת הנוער. אני כל כך מבין אותו. תקיער. מהגבה, צ'ינדדי, זה הסיבוב. ושוב אלון, ועכשיו זה השוויון של קריית שמונה, 1-1, זה מגיע בזמן הנכון, וקריית שמונה בדקה 23 חוגגת עם יובל קרן. לפי דעתי, יובל קרן? כן, כן. יובל קרן. יובל קרן. קרן מרשיד. קרן מרשיד. קרן מרשיד. קרן מרשיד. קרן מרשיד עם השוויון, וקרן מרשיד מסדר כאן את השוויון בדקה 23. קריית שמונה ראויה על פי שלוש ההתקפות האחרונות השוויון הזה. אבל בלבול בהגנת הפועל תל אביב, נותן הזדמנות, עוד הצלה של אלון, שוב, פה הוא כבר לא יכול להושיע. עכשיו אני לא מבין למה שלושה שחקנים של הפועל נכנסים ועומדים על קו השער. קחו את השחקנים הפנויים, שים לב, שלושה שחקנים של הפועל תל אביב, במקום לקחת שחקנים שקריית שמונה בתוך הרחבה, הולכים ועומדים מאחורי השוער, מיותר. מקסימום שחקן אחד יכול להיכנס מאחורי השוער, השניים הנותרים, קחו שחקנים ברחבה, ואתם לא יכולים לאפשר לקריית שמונה כזה חופש פעולה במצבים נייחים. שער חמישי עונה לקרם ארשיד, משתווה לאופיר תקיאר, משאיר את עדן שמיר עם ארבעה שערים. אתה זוכר שלפני השידור אמרתי לך, בוא נשים עין על השחקן הזה? כן. שבבוגרים ברק בחר מסמן אותו. זה שאנחנו שמים עין זה נחמד, אבל בקריית שמונה סימנו אותו. סימנו אותו, שחשוב בדיוק, עבורו. בדיוק. הכדור הזה כדור חופשי. שוב ייקח אותו אלי בלילתי. ברגל שמאל, הולך על מסירה במקום ארשיד עכשיו. וסגירה טובה של אלי בלילתי, נגח שם כדור חזק מאוד. פתחת קצת... כואבת, אבל הוא בסדר. כן. זה היה לך לפי דעתי, במזל שהיה גול. כי גם הייתה שם נגיעת יד לפני שהשער נכבש. בהרחקה. כן, הזכרנו את עמית אמזלג וחיפושיו אחר קבוצה עידו לפני הכדור החופשי הזה. תשלים לנו? יודע כל העידו הזה. כן, פחות או יותר. לפי העדכונים שאני מקבל, עמית אמזלג מצא קבוצה, והקבוצה הזאת היא הקבוצה של יובל נעים, הפועל אקו.
שם הוא אמור להתחיל לשחק מהשבוע הבא. צריך לזכור, לא יכול לשחק בתור חריג גיל באף קבוצה אחרת, אלא החוקים בליגת הנוער. התחלת חריג בקבוצה אחת, זה המקסימום שלך. ואם אנחנו כבר מדברים על שחקני עבר של הפועל תל אביב פה מהשנים האחרונות, אז מילה טובה לעדן שרם, שלמרות ההפסד של ראשון לציון, כובשת מול שוב ועושה עונה מצוינת בינתיים בעיר היין. יפה, ואם דיברנו, אתה יודע, לפי עידו, אנחנו בכלל מזהים את המגמה בהפועל עכו. יובל נעים מאמין בשחקני נוער, אפשר לחבר את זה גם לעירוני רמת השרון, שבינתיים מצרפת את יגיל ביטון ממכבי תל אביב. ותשמע, אתה רואה שחקנים שמגיעים ומקבלים את ההזדמנות. כל הכבוד למאמנים שנותנים את ההזדמנות, וגם צריכים להבין, שחקן נוער לא עולה כמו שחקן זר או שחקן רכש שמגיע ועולה המון כסף. ולפעמים שחקני נוער יש להם את היכולת הלא פחות טובה מאותם שחקנים שעולים הרבה כסף למועדון. אתה זוכר כמה השקיע מכבי חיפה בדינו אנדלובו למשל? מיליון יורו? שהגיע באפס כסף לבני יהודה, אז אין מה לעשות. כמה שובל גוזלנים הם יכולים לקבל באותו מחיר? כמה שובל גוזלנים לא קיבלו את ההזדמנות. ואת שון וייסמן. בסדר, כמה שחקני נוער של מכבי חיפה לא קיבלו הזדמנות, כי מביאים שחקנים זרים בינוניים בסכומים מטורפים, ואנקל השחר רושם צ'קינג כמו פרייר. אז מה? אז זה הכל. אני חושב שיאנקל השחר גם מבין לבד שנמאס לו להיות סלאפ. יאנקל השחר פרייר, זה הכל. ועכשיו ההזדמנות של הפועל תל אביב, אני לא יודע למה אביתר יגוני עצר שם, אבל היה צריך להמשיך עם אותה תנועה מהירה קדימה. אבל הפועל תל אביב במתפרצות שלה, גם מכיוונו של יגוני, גם ממוחמד זידן, מסוכנת מאוד. יחזקאל בואו, 2-1! הפועל תל אביב חוזרת להוביל במשחק הנהדר הזה. מה יש לנו משחק? 27 דקות, סגיב יחזקאל עם השער הזה, שער בחורה במדים של הפועל תל אביב. שער בחורה, שער יפה, אתה מבין? ודיברנו על החילופי מקום האלה שלו עם רמזי ספורי, בעצם מגיע מהחלק האחורי והופך להיות חלוץ 9. פה החלקה של רמזי ספורי וכניסה של סגיב יחזקאל במקומו לעמדה שלו. אחד על אחד מול רום אילוז, גלגל שער יפה, באמת שער בכורה. מקבלים משחק, מה יש פה משחק? כן, מקבלים משחק ומקבלים קבוצה ששוב לא מנצחת. מכבי פתח תקווה מפסידה בבית לאשדוד 2-1, ומתרחקת מהצמרת. גם קריית שמונה האמת מתרחקת מהצמרת נכון לעכשיו, אבל אנחנו עוד צריכים לעקוב מה קורה עם מכבי חיפה ועם טוברוק, וזה מעניין. כדור חוץ של הפועל תל אביב עכשיו, עידן כהן יהיה עם הכדור הזה, סגיב יחזקאל עם שער, מה, שער של שחקן שמשחק. זה נראה קליל, זה נראה קליל, אבל אתה צריך הרבה שקט. הרבה שקט, כי לוחץ אותך בלם על הגב ויוצא מולך שוער. קור רוח, חביבי. קור רוח. איזה מספר הוא? דיברנו על מכבי פתח תקווה, משהו לא טוב, למה עכשיו גם הבוגרים יצטרכו עכשיו לדאוג, כי כשקובי רפואה מנצח, אז הבוגרים מנצחים, כשקובי רפואה עושה טקו, הבוגרים עושים טקו, קובי רפואה הפסיד היום. מה זה אומר על הגבוצה הבוגרת? לפני שלושה שבועות זה מה שקרה, הוא היה עם 0-6, זידן מהיר, אבל הפעם ההגנה של קריית שמונה מהירה מאוד. חילוץ כדור טוב של חזקאל לא מספיק מדויק. תראו את ההזדמנות של שבשה עכשיו, חייב לקבל את העזרה מתקיאר. אין מספיק הצטרפות. איתן כהן פשוט מצוין היום בהגנה. לחלוטין, אין מספיק הצטרפות של קריית שמונה להתקפות המתפרצות, והפועל תל אביב יורדת מאורגן מהר מאוד חזרה. זידן. ההחלקות האלה זה הקושי להתרגל למגרש הסינתטי. המגרש פה גם סינתטי חדש, עוד הגומי עוד לא שקע פה מספיק. אז ההחלקות האלה אנחנו נראה אותם הרבה, כמו על מגרש של כאילו ירד גשם. כן, אני לדעתי המיותר להרטיב את המגרש לפני המשחק. לא, לחלוטין לא, לחלוטין לא, כי אם אתה לא מרטיב את המגרש, הכדור הופך להיות, והמשחק הופך להיות איטי מאוד, הכדור לא זז. חייבים טיפה להרטיב אותו כדי שהכדור ירוץ. עשה לחץ טוב קריית שמונה, תגני המרחיק. כן, אבל גם הירידה להגנה והסגירה של הפועל תל אביב בחלק המרכזי של המגרש היא נכונה וטובה. שחקים שני קווים של ארבעה שחקנים בהגנה, ארבעה שחקנים בקישור, שבינתיים קריית שמונה קשה מאוד, פרט למצבים הנייחים, להגיע למצבים ממשיים. חמד אבו אליג'ה. חייק. שיר את הכדור הזה יגוני.
הפועל תל אביב יש את יחזקאל ואת זידן, ומצטרף גם עידן כהן, אבל שינדדי שם נתן מרפק לסגי וחזקאל, את זה השופט פספס. שינדדי בחור גדול, שם שלח הנפת יד ששלחה את סגי וחזקאל אל הדשא. לא, פשוט עשה לו זוז. בלילתי. תקיאר, עושה את הסיבוב. אין שום בעיה להרחקה הזו של הפועל תל אביב, וצ'ינדדי כמעט בועט לנתיבי איילון את הכדור הזה. ג'וש, צ'ינדדי, מה שעושה מבחינתה קירת שמונה, אתה יודע, משקיעה גם בטיפוח נוער מקומי וגם מנסה את מזלה מעבר לים? כן, מדי פעם קבוצות מביאות לשחקנים זרים, ואתה רואה שאם אתה מצליח להביא שחקן צעיר שיש לו פוטנציאל להצליח ופוטנציאל לגדול, זה שילוב טוב. אמרנו כבר, זה המפעל של איזי שירצקי, הקבוצה הזאת. אתה רואה את העבודה של גם של סלח וגם של חנן תורג'מן העוזר שלו, שנמצא שנים כבר במועדון הזה ומטפח שחקנים צעירים. אתה רואה בעצם שגם כששחקנים עולים לבוגרים ועוזבים את קבוצת הנוער. רגע, עכשיו ההזדמנות של תקיאר, הביתה זו מעל השאר. זה היה שבשה כמובן שלוקח כאן את ההזדמנות. קריית שמונה, אם תנצל את איכות הקו הקדמי שלה, תוכל להשיג כאן את שער השוויון. יופי של מהלך. מהלך יפה מאוד של שבשה. מוביל כדור במרכז השדה, מחפש ביתה. קרוב מאוד, ודיברנו על זה בדיוק, על העבודה של המאמנים פה בנוער של קריית שמונה, שלמרות ששחקנים עוברים כמעט באופן תמידי לקבוצה הבוגרת, עדיין אתה רואה את האיזון של הקבוצה הזאת והיא לא נפגעת. קריית שמונה צריכה להיזהר מטעויות בהגנה. הנה ג'וש שינדדי, בן 18 הבחור, שהגיע מאחת מהאקדמיות הנוער בניגריה. יש מספר אקדמיות נוער בניגריה שכל מהותן זה לשווק שחקני כדורגל. את המשחקים, אין שם ליגות, את המשחקים עורכים בתוך האקדמיה. יש אקדמיות שמונות שם אלפי שחקנים. תראה כמה שחקנים שם יש כדי להוציא למדינות כמויות אדירות, אדירות. כמו שגם אצלנו בארץ, שתדע לך, יש המון שחקנים שלא מגיעים לקבוצות ונמצאים בבתי ספר ונמצאים ברחובות ומשחקים, מפספסים אותם. מפספסים אותם, המון. ומחלקות נוער בארץ, בטח בקבוצות הגדולות, לא מקיימות מספיק מערכי סקאוטינג בכדי לזהות את אותם שחקנים. הן מקיימות, כן, אבל הן מקיימות אותם בקבוצות הליגות. בקבוצות הליגות. לא בשכונות ולא במועדונים הקהילתיים, ששם בעצם נמצאים הכישרונות הכי טובים. יש שם כישרונות אדירים. דיברנו על זה במגזין, אתה זוכר? מאיפה חיים רביבו הגיע? אני אף פעם לא שוכח. גם בגיל שלך? לא, גם בגילי, כן. שמע, בסוף האמת יצא לאור, שאנחנו שאתם שניצאים לך בכמה שנים. 33 דקות כאן בחודרוב, 2-1 הפועל תל אביב, שמנסה ומקווה לטעום הצלחה אחרי תקופה מאוד מאוד מעיקה, אבל כאן, אתה יודע מה, אנחנו רחוקים מלסגור את המשחק, קצב העניינים כאן הוא מהיר מאוד, ויש לי תחושה שאנחנו נקבל פיצוי על מה שקיבלנו לפני שבוע. תראה, זה נכון. דיברנו על קריית שמונה. קריית שמונה מבחינתנו אנחנו יודעים את היכולת שלהם. אני רוצה להגיד לך שהפועל תל אביב מאוד מפתיע אותי. לראות את המשחק שלהם, לראות את קצב המשחק שלהם, היציאות שלהם על התקפות מתפרצות. אנחנו מקבלים הפועל תל אביב שונה ממה שהורגלנו לראות. עדן שמיר. עזרד. גוני בא לסגור אותו, אז עד מנסה את המסירה לקרן. שמיר. צ'ינדדי, אופציה אחת, צ'ינדדי מקבל את זה. בלילתי משמאל מחכה. ענת כדור טובה של קירת שמונה. הנה בלילתי, אין שם מי שינגח. מנסה קרן. תקיאר. עטיפת הכדור של חדידה. אין, סגירה טובה של עזרד. שתי הקבוצות נראות טוב, שתי הקבוצות משחקות כדורגל. לא תן אף קבוצה פה לא באה להסתגר, שתי הקבוצות משחקות פתוח, מנסות להעביר את כובד המשקל מהר מאוד מההגנה להתקפה. דיברת על כובד המשקל, אז החליטו להחליף כדור. לא שלך. למרות שאני חייב לפרגן לך, נו? על הדיאטה. עולה. חייב. עשית את זה דרמטי. כן. כולה ניירנו 5 קילו. סליחה, זה הרבה. שמיר, איבוד כדור של הפועל תל אביב. עובר דרך צ'ינדדי. הכל עובר דרך צ'ינדדי. הכל עובר דרך צ'ינדדי. השחקן הזה נמצא במרכז השדה, והכדורים, אתה רואה את קיבל שם בעיטה מסגיב וחזקל, שאולי מחזיר לו על התקרית הקודמת ביניהם. והכדור הזה יוצא לחוץ, בכדי לאפשר טיפול בג'וש צ'ינדדי.
דיברנו על אלי חיית שהגיע לקבוצת הנוער, אני עוד שידרתי אותו בגמר גביע המדינה לנוער 2006, בהפסד בגמר לביתר ירושלים בהרצליה, היה לו יופי של קבוצה עם בן סער, הנה שוב הביתה הזו של סגי. לא, לא נגע בו, לא נגע בו, הוא פשוט, כן. הוא נתפס לו, סובב לו הקרסול בתוך הדשא. אז אלי חיית, אז אם אין שחקנים כמו בן סער, כמו דני בונדר, ביברס נטחו, שבימים האחרונים עולות חם מאוד בליגה איטלקית. חם מאוד בליגה איטלקית. רק שיזדר מהפסטות זה משמין. לא, מתאים לי שהוא דווקא יעבור לשם. ניסה לבקר, אתה יודע, ננסל את זה. אבל בסך הכל אלי חיית עבר תקופה יפה בהפועל תל אביב, שהייתה אז קבוצת צמרת. עד שמונה עם כדור לא מדויק. השאלה לי אליך. מאמן, מאמן. בוא נהיה עם ניר לקס, נראה איזו שאלה, הוא ישאל את ההגנה של קריית שמונה, לא הייתה שאלה קשה. הוא קיבל ישר תשובה. אתה יודע, מאמן עם כל כך הרבה ניסיון, למה לא נשאר בקבוצת הנוער לאורך שנים, ובונה בעצם, ונותנים לו כמו עצר רמי לוי. שמה, עבר להפועל ראשון, הוא היה שם גם עוזר של יעל לחמן בהמשך בהפועל ראשון, אימן בהפועל ראשון, כשהפועל תל אביב אין לו איתה להנהלה יציבה, ואני מאחל הפועל תל אביב הנהלה יציבה להרבה שנים, כשאין לך הנהלה יציבה, אין לך מחלקת נוער יציבה, ואתה יודע, מאמנים באים, הולכים, ויש לך תחנת רכבת, ובינתיים ההזדמנות עכשיו של קרם הרשיד, הנה כדור ארוך, אבל אין שם מי שיגח את הכדור הזה. כן, כי הפריסה של שחקן קריית שמונה היא לא נכונה בהגבהה הזאת. אז כשהנהלת מועדון כדורגל, אתה יודע, בונה תחנת רכבת, או תחנת רכבת תחתית שהיא הרבה יותר סוינת, ככה זה נראה, אנשים באים, כל שנה אתה מקבל קטר אחר. אין המשכיות, בדיוק, אין המשכיות. אבל איך תדע, אולי החזרה של אלי חיית כאן לקבוצת הנוער תעשה טוב באמת לו ולקבוצה, למועדון. אז רד, יצא שם משהו מתוחכם, איבוד כדור של קריית שמונה, ותשמע, כשנהנים לא מרגישים איך שהזמן אף, כן, ראית מה זה? מתעופף במהירות, פחות מתשע דקות עד לסיום המחצית הראשונה. אני קורא מפה לידידי דוח הג'אג' שהוא אחד מהבעלים של הפועל תל אביב, באמת לייצב את מחלקת הנוער, ברגע שהם יבינו כל הקודקודים בהפועל תל אביב, שזה בעצם הלב של הקבוצה הבוגרת. שחקן שגודל במועדון ובא ומשחק, אתה יודע, היום אומרים הכל כסף והכל כסף, אז לא, אלה שחקנים צעירים שבאים עם הלב לשחק במועדון. זידן בתוך הרחבה גם מחכה שם, סגיב וחזקל, גם יגוני, רמזי ספורי בא לקבל את הוצאת החוץ הזו של ניר לקס. אתה מדבר ואני שומע ככה את כברת שרים, פה קבור הכלב ככה במוחי, אתה יודע. כן. קבור הכלב. אמרת כל הקודקודים בהפועל תל אביב, זאת הבעיה של הפועל תל אביב, אין שם קודקוד אחד כנראה שמקבל את ההחלטות. כולם מקבלים החלטות, כולם מדברים, כולם מקשקשים. הרשיד. הרשיד לאחור, בלילתי. שוב צ'ינגדי. תראה, בכל עובר פשוט דרכו. לוקח את הזמן, צ'ינדדי. גם צ'ינדדי וגם אלי בלילתי המגן השמאלי. צ'ינדדי הולך על כדור ארוך, מחפש את שפשה. מוצא את טגניה מהפועל תל אביב. הנה יובל קרן שבועט את זה גבוה. קבוצה טובה של קרן, בעיטה פחות טובה. קריית שמונה מוכיחה שהיא יכולה, ועדיין גם בפיגור יש לה אופי, ממשיכה לשחק את אותו משחק. שאלה ותנסה להשוות. לחץ של קריית שמונה, מוחמד אבו אליג'ה, טגניה, טגניה מעלה את זה, זידן מנסה את הסיבוב, לחץ על סייף, וזה הולך יפה מאוד לבלילתי, הרבה שקט מאחור של רום אילוז השוער, שספג שני שערים במחצית הזו. גם השוער השני של הקבוצה הבוגרת רוב הזמן. למרות שהיום קריית שמונה צירפה את השוער השלישי להיות השוער השני. סייף, צ'ינדדי. צ'ינדדי ממהר לשחרר את הכדור. אני משחק אבל... איזו תנועה נהדרת, עכשיו ההזדמנות של תקיאר. פועל תל אביב מתארגנת בהגנה. שמיר, צ'ינדדי, מימין עזרד, שוב אלן שמיר, יחזקאל. תודה יפה מאוד של שני החלוצים. זה נשלח קדימה לספורי.
גם ספורי וגם יחזקאל מדי פעם יורדים כל אחד בתורו לעזרה להגנה. חשוב מאוד שחלוצים ישתתפו, כי בעצם ההגנה של כל קבוצה מתחילה מהתקפה. שוב שמיר. כן, שיר את זה לקרם ראשית. בלילתי יעלה, בלילתי מנסה כדור אחד, הנה עוד הזדמנות שלו עם הפעל של הרגל והנגיחה של קרן לחוץ. שמע, אתה רואה את בלילתי לכל אורך המשחק כאן שורף קילומטרים אפשר לומר. לא, כל העונה, הוא גם כובש הרבה שערים. הוא מגן שמאלי שכובש הרבה שערים. אנחנו נראה אותו, אני מאמין, גם בליגת העל בעתיד. אתה רואה את ההצטרפות שלו, הוא מצטרף גם בזמן, הוא יצטרך לשפר, כמו שראינו, את רגל ימין שלו, כי עכשיו במקרה שהיה הוא עדיף להרים עם מפלש ולא עם רגל ימין. כן, קבע שלושה שערים מהעונה, זה המדד שלך להרבה שערים למגן שמאלי? למגן שמאלי? כן. ראה, לא כולם דדי מדיין. כן, אתה יודע, אפשר לצפות ליותר, אבל שלושה שערים זה על הכיפק, זה לא הרבה שערים, זה מספרים, כמובן. זה, מספר, כן. זה, כמובן, זה מספרים יפים למגן שמאלי, תפקיד שמגן שמאלי הוא לא לכבוש שערים, הוא יותר לבנות את השערים ולבשל יותר. אבל כשאתה מקבל מגן שגם כובש לך שלושה שערים, ודיברנו על החלוקה הנכונה בקריית שמונה של השערים, אז זה מספרים יפים. ובינתיים קריית שמונה כאן בפיגור, 4 דקות לסיומה של המחצית הראשונה, ויש לנו כדורגל היום. יש לנו כדורגל טוב, תוקפני, עם הרבה מאוד מהלכים. יש לנו כדורגל שכמו שאמרתי לך בתחילת השידור, חסר לי ניר לקס, הדומיננטיות שלו, השליטה שלו, הניווט שלו של המשחק. החלק ההתקפי שלו חסר לי. אני כמעט ולא רואה אותו בחלק ההתקפי, יכול להיות שזה הוראות של מאמן, אני רגיל לראות אותו יותר דומיננטי קדימה. כדור יהיה של רום אילוז. היינו פעם דיון בעניין השוערים, שוערי העתיד בכדורגל הישראלי, אצל איסי שירצקי זה ברור, הוא מאמין בשוערים ישראלים. מאמין בכלל בשחקנים ישראלים ובשוערים בפרט, וזה גם... הוא מרוויח מזה המון, זה חוזר אליו בגדול. תראה את גיא חיימוב עם העונה הנפלאה שהוא עושה. יצא לשנה אחת לחול וחזר חזרה. עבר לגור בקריית שמונה עם כל המשפחה. הוא מאושר וכיף לו, ואיזי שרצקי מבחינתו הרוויח שוער צעיר. כמו רום אילוז שמיועד בעתיד להיות שוער הראשון של קריית שמונה. בויליג'ה. מוכח כבר שאם אתה נותן אמון בשוער ישראל. הנה איבוד הכדור, ועכשיו ההזדמנות של קריית שמונה לעשות כאן את השוויון, תקיאר פנוי ברחבה, אבל היה שם נבדל של קרם הרשיד. כן, קרם הרשיד לא היה צריך לקבל את הכדור הזה מבחינת קריית שמונה, עכשיו שהיה צריך לנסות לעבור ולחפש את השאר. עוד מסירה על אותו מטר מרובע, שניסה את קרם לנבדל. אתה עושה את רגילי חימום למחצית? למה? סידה מוכפת. אני לא מאמין. אתה יכול להיות רגוע, כל בסדר. הבטחתי לך הרן לוי בכדי שאתה תוכל לנוח, לא? הבנתי, אוקיי. ואם לא מספיק לך הרן לוי, משפחת לוי שולטת היום במחצית שלנו. אתה יודע כמו התגובות שולטת. מי, אלישע לוי הגדול? כן, אלישע לוי עם הכתבה הנהדרת והמרגשת. מאוד, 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 מאוד. מה הדברים שבאר שבע עושה השנה? פשוט חוויה. פשוט חוויה. אתה יודע, שנים דיברו על באר שבע כעיר לא מתפתחת, ועיר שתקועה איפשהו בדרום. הייתה נגיעת יד של אמזי ספורי, והשופט היה קרוב ושורק לכדור של קריית שמונה. זה מוכיח רק, אתה יודע, שהמאמנים... באמת, נטולי האגו, אלה שבאים לאמן כדורגל באהבה, אלישע לוי ואפילו יוסי מזרחי, שאומרים להם, תשחקו עם שחקנים, תתמודדו עם שחקנים בעלי אגו, אני אומר אגו במרכאות, ערן לוי לדוגמה אחת, או אלמוג בוזגלו, מאור בוזגלו, מעבר השני, אתה יודע, שחקן עם כל כך הרבה כישרון, ותראה איך אלישע הופך אותו, באמת, סוג של יהלום, נוצץ הרבה יותר. אני יכול להגיד לך שאת מאור בוזגלו, עם שמחת חיים כמו שיש לו היום, אצל אלישע לוי, לא ראיתי אותו. אני חושב, מי הימיו הזה... עידן כהן שמגיע, אבל סגירה טובה של דין שף. מי ימיו השמחים בסכנין. זה פשוט חוויה לראות אותו משחק. כל התלקית של באר שבע חוויה לראות לשחק. אתה רואה לפעמים אחרי המשחקים את החוויות ואת השמחת חיים שלהם בתוך החדר הלבשה.
קבוצה בריאה יש בבאר שבע. כן, ומאמנים שלא מפחדים להתמודד עם שחקנים. וואלה, אתה יודע, שחקנים עם ג'וק בראש, ג'וק חיובי כמובן. לא, זה לא רק זה. הקהל של באר שבע, כמה מאמנים הוא לא הצליח להסתדר איתם שם? כמה מאמנים לא הצליחו להסתדר עם הקהל הזה שם? ותראה את האהבה ואת הכימיה שיש בין אלישע לוי לבאר שבע. וזה לא רק בזמנים שעכשיו מנצחים, זה גם לפני. גם בזמנים הפחות טובים. תענוג, באמת. תענוג. תענוג. הכתבה הייתה מדהימה. הכדור הזה יוצא קדימה, ארשיד, אבל אופה, כן, ההחלקה הזו של דוד אלון קצת חשודה הייתה. כן. אנחנו נכנסים לדקה אחת של תוספת זמן למחצית הראשונה. לא אכפת לי שיהיה יותר, למה רק דקה? בוא נמשיך, אתה יודע מה, יאללה, נמשיך ישר למחצית השנייה. אופה. ערן עזרד. הייתה נפילה לא טובה של רמזי ספורי על הגב. כן, כן, ו... כמו שאמרנו, נפילה על משטח כזה, גם אם הוא משטח טוב, הוא עדיין פחות נעים מאשר ליפול על קרדשת. הוא יקבל את הטיפול, וזה אומר שמעבר לדקה תוספת הזמן, כנראה שתהיה כאן עוד תוספת התוספת. ביקשתי עוד, לא? כן, ביקשת, קיבלת. נפילה לא טובה על חלק התחתון של הגב, על האגן. יפה, כמו שאנחנו אוהבים, ילדים, נשים, שמח כאן בחודורוב. חוויית כדורגל משפחתית, ככה אמור לראות הכדורגל, ככה הוא נראה בכל העולם. זה כדורגל, ככה הוא צריך גם לראות את זה. לא בכל העולם, אבל בהרבה מקומות בעולם הוא נראה כך. במיוחד אגב בארצות הברית. שם הפכו את זה למודל, שם הפכו את זה לשיטה ב-MLS. ואצלנו מנסים לחכות, אתה יודע, את הבונדסליגה, ומדברים על בלגיה, עזוב, אנחנו לא שם, תלכו למודל האמריקני, לקחו ספורט שלא היה קשור לשום דבר בארצות הברית, באמת, כמעט ולא היה קשור לכלום, הכניסו אותו דרך ילדים צעירים, דרך ילדות, דרך היום, משפחות. אתה יודע שיש שם מנוי משפחתי. נכון. מוכרים מנוי נכון, משפחתי. נכון, ממש ככה, זה הכל. סוגרים במחצית הראשונה כאן עם 2-1 להפועל תל אביב על עירוני קריית שמונה, והם הסכמו את הפועל תל אביב 120 שקלים להפועל חומוכן לקראת יציאתה של המחצית השנייה לדרך, שקריית שמונה תפתח ותתקוף ימינה את שערו של דוד אלון, השוער הצעיר שעלה מקבוצת הנערים למשחק הזה, ובינתיים לוקח את ההזדמנות הזו בשתי ידיים. לוקח אותה בשתי ידיים, הוכיח שיש לו פוטנציאל להצליח. אם ימשיך כך את המשחק, אני מניח שגם ימשיך את המחזור הבא לצובת בהרכב. יפה, פותחים את המחצית השנייה עם דיווחים שלך, אידר. הפועל תל אביב הליכה את עושה התאמות טקטיות עם השחקנים שלו, לא מרוצה מהסגירה שלהם במרכז המגרש, מרגיש שקשרים של קריית שמונה משתלטים יותר מדי על המשחק, וכך מגיעים למצבים. מבקש משחקני התקפה גם לעשות קצת יותר הגנה ולהיות מרוכזים עם הכדור, יותר מדי עיבודי כדור במרכז השדה מובילים למצבים של האורחים. וקריית שמונה סלח חסם רוצה להמשיך באותה צורה, מרגיש בסדר במשחק של הקבוצה שלו, רק מזהיר אותם מההתקפות המתפרצות של הפועל תל אביב, ואומר להם שם ספגנו, חייבים להיות ערניים לדבר הזה. ולכן עידו, אגב, אם במחזור בסיבוב הראשון הפועל תל אביב שיחקה 10 משחקי חוץ לאור השיפוצים כאן במתחם חודורוב, בסיבוב השני מצפים לה 10 משחקי בית. הנה צ'ין דאדי שמעלה כדור גבוה, דוד אלון יוצא ולוקח. לא שוער גבוה, אבל יצא היטב אל הכדור הזה. בטוח, החלטי, קולט את הכדור טוב, הכניס אותו חזק ומהר מאוד לחזה, עבודה נכונה. כן, עונה שעברה, עונת 2012-2013, שתי הקבוצות נפרדו בשתי תוצאות טייקו, לסגיב יחזקאל, יש עבירה של ג'וש שינדדי. אז בעונה שעברה, גיא חדידה, סיפרנו על כך שהוא מחק כאן, במחזור ה-15, פיגור שני שערים ב-10 הדקות האחרונות, במחזור האחרון בקריית שמונה נפרדו הקבוצות ב-1-1, למעשה העונה האחרונה שהושגה הכרעה בין שתי הקבוצות הללו, עד 2011-2012, הפועל ניצחה במחזור הראשון כאן בבית 3-2, וקריית שמונה ניצחה בבית במחזור ה-15-4-1. רמזי ספורי הולך על בעיטה, אבל פוגש את הגב של יובל קרן, שמנסה להדביק, מנסה ולא מצליח. את הכדור, כמובן. דיברת על חדידה, וחדידה הוא... תואם דור חוגי בעונה שעברה במכבי חיפה, היה מקבל הזדמנויות מהספסל, משפיע מאוד על המשחק, כובש שערים וחוזר לספסל. שניהם מקבלים הזדמנות טובה עונה, דור חוגי כבר אנחנו יודעים,
מה הוא עושה במכבי חיפה? גיא חדידה צריך להיות קצת יותר דומיננטי ולהמשיך להשפיע ולגדול ולצמוח כמו שצריך. דגניה עם הנגיחה הזו לעידן כהן. סייף, כדור יוצא לחוץ של הפועל תל אביב, ועידן כהן יהיה זה שיקח את הוצאת החוץ. מבקשים לחכות, אמרנו כבר שיש כדור אחד, לא, הנה, הולכים גם על הכדור השני, כנראה שהחליפו את הכדור הסורר. הכדור אחד לא היה מנופח כמו שצריך. ספורי, לגבוה אל הכדור הזה בר הלל. שינדדי, חדידה, עבירה על חדידה. הוא עושה המון עבירות, שינדדי. שמע, שחקן, חזק, פיזי, לא משחק מלוכלך, לא. משחק כדורגל קשוח, כמו שצריך. אגרסיבי, כן. כן, כמו שצריך. זה יהיה כדור חופשי של הפועל תל אביב. יחזקאל בתוך הרחבה, גם ספורי שם, גם מוחמד זידן, גם פיליפ חייק שעכשיו הכדור הזה הולך אליו, מנסה להעביר אותו למרכז. הייתה נגיעת יד אם אתה שואל אותי. יכול להיות שהייתה נגיעת יד של ג'וש שינדדי, כך גם טוען פיליפ חייק. הייתה צמודה לגוף, אם היד לא הייתה צמודה לגוף זה פנדל. כן, לא כל בעיטה ולא כל מגע עם הכדור ביד בתוך הרחבה, לא, בברך. לא, התנועה הייתה כאילו כן, אבל בברך. לא כל נגיעת יד בתוך הרחבה שווה פנדל, אין אקסיומה כזאת בכדורגל, אל תאמינו לכל מה שמספרים לכם. חילוץ כדור טוב של יגוני. קבל את זה עכשיו אביתר יגוני. הולך עם כדור למרכז. סגירה טובה של סייף. כהן. קריית שמונה מאורגנת בהגנה. שוב צ'ינדדי. ידה יפה של סייף. שמיר. עזרד הולך קדימה. נעשה קרן מרשיד, יגוני סוגר את זה וכדור יהיה כדור חוץ של קריית שמונה. עונה, בושיה, מזג אוויר חם מהרגיל לעונה, לירן. יש כאן רוחות צפוניות, קרקע, הנה הזדמנות של קריית שמונה, אבל הכדור הזה הולך גבוה מעל יובל קרן ויוצא לחוץ. לך קר, אני תפסתי את הצד עם השמש, תענוג. אתה מתרפק. ותענוג. אנחנו רואים את הפועל תל אביב בתחילת המחצית השנייה קצת יותר מאורגנת, קצת יותר יוזמת. קריית שמונה, משחק המעבר שלה לא מספיק טוב, הוא איטי מדי. והקבוצה כמו הפועל תל אביב בבית שלה, קשה מאוד להפתיע במשחק איטי. שמיר בראש. כדור יהיה חייב לנוע יותר מהר בין השחקנים. עזרת. רק מצליח להרחיק. המטטה. אתה בכל מקום בהגנה, פיליפ חייק, בכל מקום. קופה עבורו שהצליח, אתה יודע, יקבל את ההזדמנות בקבוצה הבוגרת של הפועל תל אביב. שמע, היה להפועל תל אביב בעולם, עשר כמון שנים בהפועל תל אביב. עוד שלא גדל בהפועל תל אביב. היה ווליד בדיר. אני חושב ששחקן כמו פיליפ חייק צריך לקבל את ההזדמנות בקבוצה הבוגרת. ולקבל באמת. כן, סלח סרמקה מקבל נזיפה מהשופט. הוא בא בטענות לצוות השופטים, השופט הרביעי לא אוהב את זה, השופט הראשי בא ומתערב. שינדדי בועט לשער, כדור מסוכן, דוד אלון לוקח. כן, כי מאוד מיותר למאמן להתעסק עם, עם השופטים, הכוונים במשחק. זה שיפוט טוב בינתיים של שלום פבריקר. לא מורגש, גם קיבל את ההחלטה של הכוון שלו בשער של רמזי ספורי. כן, עוזר השופט עשה את העבודה שלו. עשה, אני גם הסתכלתי עליו, הרמתי ממש את העיניים ישר אליו, איך שהכדור הגיע לאזור של הקו השער, הוא היה מאוד החלטי ורץ ישר למרכז השדה. אין רמז טוב יותר. בדיוק. צ'ינדדי. הוא גבוה. בקרבות אוויר הוא תמיד ראשון על הכדור. ניסיון של קריית שמונה להגיע דרך המרכז, פיליפ חייק לדוד אלון, שמרחיק את זה. יפה, תחת לחץ. צעד מצליח להשאיר את הכדור בתחומי המגרש, הרשיד. הייתה עבירה. יש שם איתות לעבירה, והכוון מסמן לשופט. יפה מאוד העזרה של הכוון. יפה מאוד העזרה של הכוון. השופט לא שרק לעבירה, הכוון סימן לו. האם זו ההזדמנות של עירוני קריית שמונה להשיג כאן את שער השוויון? 53 דקות מהפתיחה.
קרם הרשיד בינתיים עם השער היחיד של קריית שמונה, הוא כבר ממוקם בתוך הרחבה של דוד אלון. צ'ינדדי שם, זה גם צ'ינדדי עם ראש אחד מעל כולם. הנה הכדור הזה הולך לרחוק, שמיר מחכה שם. הפועל תל אביב מצליחה להרחיק. כדור שנבלם פעם אחת. קרן. עזרה, תן שוב ליובל קרן. שים את עדן שמיר בתוך הרחבה, למרכז, חייק משאיר את זה, ואיזו טעות של פיליפ חייק, כמעט שער עצמי. עשה כאן דבר מאוד מאוד מסוכן, פיליפ חייק, ניסה להשאיר את זה לדוד אלון, וכמעט זה עלה לו ביוקר. זה דדי בן דיינה עושה לי כל הזמן את הדברים האלה, אבל אנחנו היינו מתואמים וידענו שהוא הולך לעשות את זה, אני תמיד הייתי מוכן, אבל זה מסוכן, בתוך רחבת החמש, המזל שלפחות הוא מסר את הכדור לא לכיוון השער, כי אז יכול להסתיים בשער. כדור יוצא לחוץ. זה דברים שאתה עושה רק כשאתה בטוח במעט האחוזים שהשטח פנוי, לא במצב כזה של לחץ, שיש שחקנים שקריית שמונה בתוך הרחבה. זה חוזר הביתה לדוד אלון. הנה דוד אלון. כדור הזה עולה גבוה לצ'ינדדי. שמיר. לחץ טוב של קריית שמונה עם פתיחת המחצית השנייה, הם רוצים את הכדור. עכשיו ההזדמנות של קרן רשיד, אבל הפועל תל אביב עם יגוני שבא מאחור לסייע לחברים שלו. ומצליח לקחת את הכדור הזה, עדיין לא ראינו את רמזי ספורי, מגיע להזדמנויות מפתיחת המחצית השנייה, קריית שמונה בעיקר לוחצת, שמיר עכשיו, מי יגיע לכדור הזה? יגוני, ומוציא את זה לחוץ, לחץ טוב של קריית שמונה. בדקות הראשונות הפועל תל אביב, הפועל תל אביב יותר לחצה, עכשיו קריית שמונה לוחצת, כמו שאמרת נכון, גם סגיב יחזקאל וגם רמזי ספורי לא מגיעים למצבים של... אגב, אמרתי רמזי ספורי חריג גיל, רמזי ספורי כמובן לא חריג גיל. גם לא סגיב יחזקאל. וגם לא סגיב יחזקאל, אבל דיברנו על רמזי ספורי, והנה קרן של עירוני קריית שמונה. קריית שמונה רוצה את שער השוויון לירן. כן, בדקות האלה אתה רואה את קריית שמונה באמת יותר דומיננטית ולוחצת. אבל אתה רואה, המשחק פה משתנה מרגע לרגע. פועל תל אביב לקחו 5 דקות של לחץ, עכשיו קריית שמונה לוקחת 5 דקות של לחץ. צ'ינדדי, מי יגיע אל הכדור הזה? הפועל תל אביב יוצאת עכשיו קדימה ותוכל לקחת אוויר ולעבור את הלחץ בחמש הדקות האחרונות של קריית שמונה. הנה, אתה מוזמן אם אתה רוצה לתפוס טרמפ לאן שהוא מעבר לאן. אך, הלוואי, הייתי עושה את זאת בשמחה. אבל הפועל תל אביב חייבת לדעת שכדי להתגבר על הלחץ זה קודם כל את ההגבעות, את הכדורים הארוכים, גם של אלון וגם של ההגנה שלה, לא לעזור של צ'ינדדי, כי הוא לוקח כל כדור בראש ומוציא את קריית שמונה להתקפה מהירה. כן, הוא גם לוקח כל כדור ברגל, כפי שאנחנו רואים. כן. אמרנו, אם כבר מביאים שחקנים כאלה צעירים וזרים, אז להביא אותם איכותיים עם פוטנציאל, ופוטנציאל יש לילד. הפועל תל אביב רוצה לבצע את החילוף הראשון שלה, עידו, ספר לנו. כן, אני חייבת, לא אוהב את מה שהוא רואה במחצית השנייה. הפועל תל אביב כמעט ולא עוברת את החצי, קריית שמונה מסכנת לא מעט את השער, והחילוף הראשון שהוא עושה, רז נחמיאס, זה שיעלה לשחק. מוחמד זידן יורד לספסל, חייט מבקש מרז נחמיאס להיות מתחת לחלוץ, לעשות הרבה הרבה לחץ על שחקני הקישור האחורי של קריית שמונה, בעיקר על עדן שמיר, לא לתת לו לפתח התקפות, וגם, כמו שראיתם, מוחמד זידן מקבל כרטיס צהוב על זה שלוקח לו קצת זמן לרדת מהדשא. כן, אז זידן עם כרטיס צהוב ראשון של הפועל תל אביב. צהוב יותר אם אתה שואל אותי. למה? כי זה לא דקות אחרונות, הוא לא עשה את זה כבר זה זמן. זה ממש לא משנה. הוא לא עשה את זה כבר. שחקן צריך לפנות את מקומו כמה שיותר מהר, גם אם הוא לא שמח. בסדר, אין לו טרקטורון. יש לו, גם הוא יכול לרוץ בריצה קלה החוצה. הוא התעצבן על החילוף, זה לא חילוף של בזבוז זמן. וזה לא צריך לפגוע, זה לא צריך לפגוע בשטף המשחק, אני הולך עם השופט. תלך עם השופט. אתה הולך כרגל עם החבר'ה. אני הולך עם ההיגיון. זה ההיגיון של שופט. ואני חושב שהוא צודק. חילופים צריכים להתבצע כמו שצריך.
שוב קריית שמונה מצליחה להחזיק את הכדור הזה. הפועל תל אביב מתקשה עם פתיחת המחצית השנייה לצאת להתקפות. אמרנו כבר, מרכז השדה של הפועל תל אביב, גם ניר לקס וגם גיא חדידה חייבים להיות יותר דומיננטי. זה שני שחקנים שצריכים לנהל את הפועל תל אביב מאחור ולהוציא אותם מהלחץ הזה, וכרגע את שניהם אנחנו לא רואים מתחילת המחצית השנייה בתפקוד. כן, הפועל תל אביב מתגוננת. אנחנו 58 דקות מהפתיחה, עדיין 2-1 לאדומים. הנה הביתה, והכדור הזה מעל השער. כדור מסוכן, טגניה שם שם את הראש. ביתה של תקיאר, ביתה חדה, מדויקת, אבל טגניה מגיע ברגע הנכון. הנה הקרן של קריית שמונה. בואו נראה למי עולה הכדור הזה, תקיאר מחוץ לערבוביה שם. הכדור הזה מגיע אליו. ומחפשים פנימה ו... שמע, לחפש את המסירות הפשוטות יותר. כדור הרוחב. קריית שמונה נעצרת אצל טגניה, שמבצע מהלך הגנתי שני טוב כאן, תוך דקה אחת. יום, הפועל תל אביב מצליחה לצאת מהלכת הזה. תקיאר עכשיו. הנה ההזדמנות, הם רואים שהייתה נגיעת יד של טגניה, השופט אומר תמשיכו לשחק, הרחקה של מוחמד אבו אליג'ה, שוב עדן שמיר, עברנו לכדורף, מר הגבי הזה בערב, לא עכשיו. אתה רואה מה זה? עושים לך חימום. הנה תקיאר. מוביל כדור יפה עם רגיל ימין. מזל, מזל, מזל שטגניה היה שם, אני לא יודע אם הכדור הזה לא היה יכול לרשת. סוף סוף הפועל תל אביב, מוחמד אבו אליג'ה. כדור לא מדויק בספורי. לא ככה, כדור כדי לצאת מלחץ, אתה חייב להניח את הכדור יותר בסבלנות. מה שבעצם הפועל תל אביב עשתה עכשיו, היא עשתה את החיים קלים לקריית שמונה ומיד מסרה להם את הכדור חזרה. שמיר. אגב, שמיר שחקן שגדל בהפועל חיפה, נכנס לשנת הסגר בכדי להגיע לקריית שמונה. הנה שמיר, כדור לא מדויק. כהן. חזקאל. טובה בכדור, צריך למהר קצת יותר להוציא את האדומים קדימה להתקפה הזו. עשה דבר נכון, ירד חזרה לאחור כדי לעזור לחלץ את הכדור ולחלץ את הפועל תל אביב. צעה טובה של יגוני, חדידה. חייב לבוא כדור לצד שני. שים לב ללחץ הזה של קריית שמונה. כן, כי הפועל תל אביב משחק את הידיים של קריית שמונה. ברגע ששחקן מוביל את הכדור כל כך הרבה, גיא חדידה משחק עם הפנים לשער שלו, זה הטעות. יש שם דחיפה וקומקום, אומר השופט לספורי. לא בטוח. זה לא נראה כמו עבירה, לירן. לא בטוח שהידיים שלו לא היו על הגב של ספורי. עוד מעט נחפש את הידיים. בינתיים אנחנו מחפשים שער. האם זה יהיה שער שוויון של קריית שמונה או השלישי של הפועל תל אביב? סגיב יחזקאל. נותן כדור לידן כהן. ספורי ברחבה, גם יגוני, גם סגיב יחזקאל. אבל כשמטיילים באזור הרחבה של קריית שמונה, מאבדים את הכדור, וכבר נחמיאס מחלץ את זה. הנה ההקבעה, מעל יחזקאל, יגון, באבל פס עם סגיב יחזקאל. מה יעשה יגוני עם הכדור הזה? כאן הוא צריך לקבל את העזרה, והוא בוחר עכשיו בן נחמיאס, לא, שמעביר לא. כדור ללא כתובת, כדור סתמי. נחמיאס מגיע ומוציא את הכדור הזה בחזרה לאפועל תל אביב. עידן כהן יש עליו עבירה. אפועל תל אביב עכשיו עושה לחץ. יפה מאוד, יפה מאוד, ושמת לב, ברגע שניר לקס עבר לכיוון ההתקפי יותר ומתחיל להצטרף להתקפה, הפועל תל אביב יכולה לייצר לחץ. קריית שמונה, רוצה לבצע את החילוף שלה, עידו. כן, גם סלח חסר מהם, פה הראשון מוריד אותה לתלדר שפשה שמנסה, מנסה, מנסה, אבל מה לעשות היום זה לא היום שלו, לא הולך לו, אז חסר מהם עושה פה איזשהו שינוי מינורי, מעביר את קרם ראשיד. לעמדת החלוץ, ורותם גולן שנכנס הרגע לשחק בכנף, שחקן ספסל בדרך כלל, פתח פעם אחת בהרכב, הפקיע שער אחד העונה, וזה קרה במשחק ניצחון על אשדוד בדקה 73 במצב של 2-2, אז במאני טיים הוא יודע לשחק, בוא נראה אם זה יקרה גם היום. כן, ואנחנו לאט לאט מתקרבים למאני טיים, ובינתיים הפועל תל אביב מצליחה לשמור כאן על היתרון שלה עוד 28 דקות עד לשריקת הסיום. חילוץ כדור טוב של הפועל תל אביב. יגוני. אין שם אף אחד שיגיע אל הכדור הזה. יש שם בלילתי. הפועל תל אביב יוצאת להתקפות ללא מחשבה.
קריית שמונה מנצלת לזה, וכל שחקן של הפועל תל אביב מיד מוקף בשלושה שחקנים ללחץ. הפועל תל אביב חייבת להניע את הכדור מהר יותר. היא דוחפת את הכדור קדימה לשחקן אחד שעומד שם, רמזי ספורי, בודד בין שלושה שחקני הגנה של קריית שמונה. קשה יהיה לו מאוד להתמודד על זה, גם אם הוא מגיע עם כל הניסיון מהבוגרים. קרן? קרן, מרים, מרים, ימרים ידיים, אין למי למסור. עזרד, הנה ההגבהה. תגן ישוב, זה שמראה שהמשחק ראש טוב. תראו את הסיבוב המהיר הזה של סגיב יחזקאל, הוא לא מוותר. מקבל את היתרון מהשופט. שחקן הכי פעיל של הפועל תל אביב היום, סגיב יחזקאל. גם התקפה וגם הגנה. אבו אל-היג'ה, ליגוני. ספורי מגיע. כדור הזה הולך לנחמיאס בתוך הרחבה. הנה כדור הרוחב, בהזדמנות של הפועל תל אביב. והישר לידיים של רום אילוז. הביתה הזו, הצירה של רום אילוז, אבל הכדור... לא היה מספיק מאתגר הכדור של חדידה, וזהו תקיאר. ההזדמנות עכשיו של קריית שמונה, חוזרים אל הקצב הטוב של המחצית הראשונה. סוף סוף גם התקפה נכונה של הפועל תל אביב עם הנעת כדור טובה. אבל הנה שוב פעם כדור מבוזבז. הפועל תל אביב לא רגועה ביציאות מההתקפות. רום אילוז באחד המבחנים בסופו של דבר הראשונים שלו במשחק. כן, שזו פעם ראשונה שהוא מתמודד עם כדור באמת רציני. קריית שמונה במהלך המחצית הראשונה הייתה הרבה יותר מסוכנת, הגיעה ליותר הזדמנויות. עכשיו היא מקבלת קרן. הנה שוב ההזדמנות של חדידה, מהלך טוב של נחמיאס. יפה מאוד של נחמיאס, הצטרפות מהאמצע לכיוון הצד, הוצאת כדור יפה מאוד לחדידה. וחדידה שמגיע למצב כזה חייב לתת כדור, אתה יודע, אפילו יכול לעצור את הכדור. כן, תשלח כדור לפינה ואתה לא נותן סיכוי לשוער. הפועל תל אביב מצליחה להרחיק. סייף. שוב כדור רוחב. הפועל תל אביב צריכה לצאת קדימה. יש בסך הכל שחקן וחצי במתפרצת הזו. יחזקאל מתפרה, מצטרף. יציאה איטית מדי, איטית מדי. איטית מאוד. לקס. עכשיו כבר יצטרכו לצאת למהר אותו. יחזקאל, ברחוק יש את יגוני. הכדור הזה הולך אליו, לקס לא... לא, זה היה כמובן יחזקאל. אגב, אמרנו ניר לקס בפעם הראשונה במחצית השנייה. נכון. חדידה. אתה זוכר כמה פעמים היינו אומרים ניר לקס בדרך כלל במשחקים? אין עבירה. באותה תקופה לשני שנה לבוגרים. נקי על חדידה. אכן. רותם גולן, עד שזה מגיע שם לפיליפ חייק, ופיליפ חייק עושה סטופ. אנחנו מסיימים 65 דקות בחוד הרוב. אין מספיק הצטרפות של הפועל תל אביב מתפרצות, עד שהיא כבר מצליחה לצאת מהלחץ של קריית שמונה. היציאה שלה לא נכונה. במחצית הראשונה ראינו את היציאה שלהם מתפרצות הרבה הרבה יותר טובה. ראינו גם את רמזי ספורי, גם את סגיב יחזקאל, ואליהם מצטרפים עוד שחקנים מאחור. מחצית השנייה אנחנו רואים את זה פחות טוב. הם מחכים, הולכים, אתה רואה, מצופפים מאחורה, מנסים להתמודד עם הלחץ שקריית שמונה, משחקים אך ורק על מתפרצות. כן, בתי המתפרצות זה נשק קטלני בכדורגל כשעושים את זה נכון. אבל אי אפשר, דיברנו על זה גם במשחק נגד מכבי פתח תקווה שבונה את עצמה רק על מתפרצות. אתה יודע שרק על מתפרצות אתה לא יכול לנצח כל משחק. יש קבוצות שבאות ומניעות כדור, ופה אתה מתקשה לייצר התקפות מתפרצות. עולה ספורי, זוכה בכדור הזה עדן שמיר. הוא חזק מדי של שמיר. חזקאל לא מוותר על הכדור, סגיב חזקאל. תראה כמה תשוקה יש לבחור. אמרתי לך, הוא מבחינתי השחקן היום הכי טוב בפועל תל אביב, מבחינת היכולת, עבודה, גם אם הבאת הכדור עכשיו על דריבל מיותר, עדיין מבחינתי הוא השחקן הכי פעיל של הפועל תל אביב. הוא הזה של רותם גולן יוצא לחוץ, הכדור יהיה לצד השני, זה יהיה כדור אדום. מצב טוב לקריית שמונה לעשות לחץ על אאוט. זה אזורים טובים שאתה יכול לעשות לחץ. תקיאר. חייק.
חיליק חייקפק אין למי למסור, אז הוא בוחר באפשרות הקלה ביותר ומוציא את הכדור הזה לחוץ. עשה נכון מבחינתו. ספורי. את העברה. אין שריקה. צ'ינדדי. מה תעשה קריית שמונה בניסיון הזה? האם הייתה שם נגיעת יד של נחמיאס? היא בינתיים משחקת מחניים. כן, זה מזכיר בין מחניים לגגגה. כן, משהו כזה. ושוב קריית שמונה. אם שמיר הולך על ביתה לשער, ליד השער של דוד אלון, שבינתיים מגלה כאן באמת יכולת טובה, עם הרבה ביטחון, הבחור הצעיר שהיום פותח לראשונה בקבוצת הנוער, שחקן קבוצת הנערים של הפועל תל אביב. אנחנו מתקרבים אל הדקה ה-70, כשהפועל תל אביב שומרת על היתרון שלה, היא לא חיברה שני ניצחונות מאז המחזור הרביעי והחמישי. אולי זה יקרה עוד היום. גם לא חיברה שני פסים במחצית השנייה, פרט להתקפה הבודדת שהייתה שם מההתקפה של גיא חדידה, עם הביטה של גיא חדידה. טוב, היא תחבר חילוף שני במחצית הזו. עידו רוצה לספר לנו? כן, אור חסידים שהגיע להפועל תל אביב מאשדוד, משחק חמישי בסך הכל בקבוצה, פעם ראשונה שהוא לא פותח בהרכב, הוא עולה במקומו של גיא חדידה. ליחד מבקש ממנו לשחק מתחת לחלוץ, זאת אומרת מתחת לרמזי ספורי, ולשמור, לעשות לחץ על מספר 8, עדן שמיר. הוא אומר לכל השחקנים לשמור רק על עדן שמיר, אני לא יודע, אל השאר יישארו פנויים בסוף. אגב, אם לא נראה פה גול בחצי השני, ממליץ לצופים להישאר על הקרדיטים של הסיום. שמעתי שיש שם איזה שער מיוחד מאוד של הפרשן שיושב בצדך. עוד בסופר סלו מושן, משהו מרשים אמור להיות. יש פה אחלה גול בסיום, כדאי להישאר. כדאי להישאר לרולר ולקרדיטים בסיום. זה מה שקורה שמאתגרים אותי על הבוקר. היית חייב לגלות, ידעתי. מישהו צריך לקלקל את ההפתעה. אבל יאללה, בסדר. דוד אלון, אנחנו ככה מביטים מעל השער של הפועל תל אביב, יש שם את שחקני קבוצת הנערים וקבוצות הילדים שבאים, הולכים. אנחנו כרגיל אוהבים את התנועה הזו. כן, יש פה תנועה. היום הגעתי לפה לחניון, אמרו לי החניון מלא. כאן משחקי ילדים בבוקר, הרבה מאוד הורים, ובאמת זו חוויה של שבת. חוויה של שבת במסגרת נאותה לילדים. פיליפ חייק. סירה שקופה שלו. אז רד. המשיך עם הכדור עד שזה מגיע לפיליפ חייק. שעשה טעות לפי דעתי. יכל לסגור עם הגוף ולאפשר לו לצאת החוצה לביתת חמש. היה נמהר מדי לגנוב את הכדור ועשה טוב רק לקריית שמונה עם המהלך הזה. ואלי חיית המאמן של הפועל תל אביב כמעט ושולף החוצה את מטרי הקול שלו אחרי הטעות הזו של פיליפ חייק. כדור החופשי שיקח המגן השמאלי של קריית שמונה, אלי בלילתי. 20 הדקות האחרונות כאן עד לתוספת הזמן. הנה בלילתי, טגניה, אלון לוקח. זה יפה מאוד, שקט מאוד, שולט ברחבה בתיבת החמש. משחק עם הרבה ביטחון. משחק ראשון. פועל תל אביב מתמודדת כאן עם רוחות צפוניות מאוד מאוד חזקות במחצית הזו. מפתיע אותי שקריית שמונה לא מנסה יותר בעיטות מרחוק. שהיא רגילה לרוחות צפוניות. את המגדל קשור טוב? אני מקווה. אני גם. אני מקווה. צ'ינדדי. צ'ינדדי מסירה שמלחיצה במידה מסוימת את רותם גולן. עכשיו גולן, ועכשיו תקיאר. שתי הקבוצות עלו פחות טוב למחצית השנייה מאשר המחצית הראשונה. המחצית הראשונה התנהלה בכדורגל ברמה גבוהה יותר, גם מבחינת הקצב שלו, גם מבחינת רמת הכדורגל, הנעת הכדור. קריית שמונה במרדף כדי להשוות, והפועל תל אביב מתרכזת יותר באיך לא לספוג מאשר איך לכבוש את השלישי. ובדרך כלל שאתה עושה את זה, אתה סופג שוויון. היי. נתן שם גליץ' על המשטח הסינתטי, גם זה יכול לקרות. הכדור נתקע לו פשוט בין הרגליים.
ואיזה יחוץ של קירת שמונה. לא, הכדור הזה עדיין במשחק. שמיר, כדור טוב. זאת תהיה קרן של קירת שמונה שממשיכה כאן בלחץ שלה, והמטרה ברורה לחפש ולמצוא את השוויון. איך זה שאמרו ששבעה שחקנים צריכים לעמוד על שמיר ושמיר לבד ברחבה? אני לא מבין. מה, זה יותר? זה עשרה שחקנים על שמיר. על עשרה הוא אמר? כן, דיברנו על עשרה. תראה, טלון רץ אליו גם. פליטים כדור הקרן. הנה הסיבוב, צ'ינדדי, מעל כולם, תקיאר בו את הזה, הכדור נבלם. דרך ספורי. למזל שהוא נבלר. תראה כמה ביטחון יש לו במשחק. שולח את זה ליובל קרן שנמצא בנבדל. הקרן נמצאת בנבדל. מזל שהכדור נעדף, כי אחרת הכדור יכל לחדור לשער. דוד אלון לא יכול לראות את הכדור הזה בגלל שכל כך הרבה שחקנים הם מסתירים לו את שדה הראייה. אבל הפועל תל אביב מבחינתם חייבת לעשות פה משהו אחר, כי היא בסוף תספוג שער שוויון. ואם היא הולכת על התקפות מתפרצות, היא חייבת יותר מדויקת בהתקפות המתפרצות, כי רק ככה הם הצליחו לכבוש שער, כי בינתיים הכדורגל מסודר, הם לא עושים את זה. כן, עכשיו הם מקבלים את הכדור החופשי, ועוד במצב נייח כמובן. פה חסידים ליד הכדור, פיליפ חייק, ספורי, יגוני. כולם עולים שם אל תוך הרחבה, גם סגי וחסקל מחכה ברחבה של רום אילוז. הסידי מסובב את זה לידיים של אילוז. זו הבעיה, כשאתה משחק נגד הרוח, אתה נותן יותר מדי עוצמה בכדור. לא, קשה מאוד לדעת, אתה לא יודע מתי הרוח חזקה יותר, חלשה יותר. אתה יכול לתת את אותה עוצמה, אבל הכדור יגיע למקומות שונים. עד שמונה בשלה. 75 דקות. אם קירת שמונה תעצר לאחר התקופה הנהדרת שלה, היא לא הפסידה מאז המפגש אצל טובו במחזור השמיני. מה, לא קיבלת התכונת תוצאות, תגיד לי. נכון. אולי אין גולים? מפתיע. יכול להיות שאין שערים היום? מפתיע. חסידים, חסידים מנסה לקחת את זה. צ'ינדדי. והנה חסידים, עבודה טובה של נחמיאס. חסידים, נזהר שם שהחברים שלו לא יהיו בעמדת נבדל, אבל הוא מחכה שנייה אחת יותר מדי. קרן משאיר את זה, תקיאר. הנה כדור העומק, אבל המסירה הזו נעצרת, וכבר הפועל תל אביב. יגוני. איפה ספורי הוא שואל? הנה ספורי, ספורי יכול לעשות 2-2! אילוז מצליח להדוף את זה. כן, כי ספורי משחרר בעיטה, אומנם חזקה, אבל למרכז השער עושה את העבודה בשביל רום אילוז, זה קלה הרבה יותר. שמיר. חמישה שחקנים בהתקפה הזו של קריית שמונה. גולן. המסירה של רותם גולן, עדן שמיר. צריך להסתדר עם נחמיאס, אז בוחר באופציה הכי בטוחה. ג'וש צ'ינדדי. דין סייף. בלילתי, חוץ של קירת שמונה. הרמתי את הלוויין, תכף תקבל תוצאות. בוא נראה אם קירת שמונה מצא את הלוויין. סייף. כדור לצ'ינדדי, הוא יכול לבעוט מכאן לשער. זה מה שהוא מנסה לעשות, והוצאת החוץ תהיה של קריית שמונה. השעון ממשיך בשלו, עוד 14 דקות, הפועל תל אביב עדיין ביתרון. ג'ינדדי עושה טוב שמנסה לבעוט מהשער, אבל לא בכל מצב. רותם גולן היה ממש עליו, ביציאה אליו, ללחץ. רותם, הוא לא נותן. פה צריך לבוא פס, או לנסות למהלך של לעבור אותו אחד על אחד, ואז לשחרר את הביתה לשער. לא בכל מצב עוד עם השער. ושוב, שמיר לבד. כן, שמיר לבד, והפועל תל אביב מוציאה עוד כדור לחוץ של ערן עזרד. כמה צפוף שם בתוך הרחבה, מי הבאת את הכדור הזה? נעשה קרן, גולן.
אז רד מגביה, וזה מעל השאר ולחוץ. קריית שמונה בחפירות ארכיאולוגיות ברחבת 16 מטרים של הפועל תל אביב. תשמע, בחפירות בסוף מוצאים משהו. בדיוק, בדיוק. והפועל תל אביב מסתכנת בזה, כי נותנת לקריית שמונה להיות יותר מדי זמן באזור הזה. חייבת לבוא התקפה מסודרת אחת של הפועל תל אביב, גם שתחזיר את הביטחון במשחק. שוב, הגבעות האלה לאזור צ'ינדאדה מיותרות. דוד אלון חייב... מראש, צ'ינדאדה כבר לקח את הכדור. בדיוק, בדיוק. אז דוד אלון חייב לדעת, וגם הפועל תל אביב צריכה לעשות שינוי, ולהעביר את רמזי ספורי רחוק ממנו, כדי לקבל את הכדור. אם בועטים ארוך לכיוון רמזי ספורי, או שגיב יחזקאל. הדברים ששחקנים אמורים לראות במשחק, ומאמן בכלל חייב לזהות את הדברים האלה ולראות שיש שחקן מאוד דומיננטי במרכז השדה. אתה סוחב את אחד השחקנים הגבוהים שלך הצידה ונותן הוראה לשוער לבוא את הכדורים האלה לשם. כן, וכל עוד קריית שמונה לא מצליחה להבקיע, הפועל תל אביב יכולה להמשיך ולסמוך על שני השערים של רמזי ספורי ושל שגיב יחזקאל בדקות ה-15 וה-27, כשבתווך קריית שמונה משווה. פיליפ חייק, כדור גבוה, וזה יהיה גבוה גבוה, גבוה מדי. כן, נגיד מברוק לרמת השרון שמנצחת 3-0 את בני יהודה, עם ניצחון ראשון העונה. הזכרנו שאשדוד ניצחה את מכבי פתח תקווה בתוצאה 2-1. טוברוק מנצחת 3-1 את הפועל באר שבע, מכבי תל אביב 4-0 את רעננה, ומכבי חיפה 3-0 על הפועל רמת גן. הוא משלימה דאבל מול העולה החדשה, קבוצה מאוד מוכשרת של הפועל רמת גן. כן, עוד עדכונים לירן? לא, יש נתניה הפועל חיפה, 0-0. 0-0. נתניה נעצרה? לא יודע, תשמע, יש שם עבודה. קודם כל עיצבה את עצמה. זה הכי חשוב, את עצמה, כן, היום מתחת את הקו האדום. בדיוק, נתן לעצמה את השקט במרכז הטבלה. להמשיך ל... אני ראיתי עבירה של ג'ורג' צ'ינדאדי, אתה לא? הוא לא, אתה מבין, זה לא עבירות, הוא פשוט הפריע לו בדרך. זה לא עבירה. חוץ של קריית שמונה. מה יהיה בית"ר ירושלים, תגיד לי? ירדו ליגה? כמו שזה נראה עכשיו. כן. לצערנו הרב. תשמע, זה לצערה של בית"ר ירושלים, כי קבוצה בליגת המשנה לנוער מבחינתה של בית"ר ירושלים, סיפור לא פשוט, ונזכיר שנערים א' ירדה ליגה בעונה שעברה. משהו רע עובר על מחלקת הנוער של ביתר ירושלים. הכדור הזה של קרם הרשיד עכשיו, והנה שוב קרם הרשיד מקבל. מה תעשה קריית שמונה? בלילתי, בלילתי מדויק בדרך כלל בהגבעות שלו. הפעם הוא נותן זמן להגנת הפועל תל אביב להתארגן. צ'ינדאדי פותח עכשיו צעדים ארוכים. הנה הכדור מעל השער של אלון, כדור חכם של ג'וש צ'ינדאדי, הוא הרים ראש, ראה שם את אלון מטר וחצי שניים מחוץ לשער, וניסה להפתיע. זה יפה שלו, פעם ראשונה שאני רואה אותו באגף בכלל ולא במרכז, זה צ'ינדאדי. ניסה הגבעה, יצא לו בעיטה, אתה יודע, מסוג הדברים שאם היה נכנס, הוא אומר, ניסיתי לבעוט, לא להרים. שחקן של הפועל תל אביב מקבל שם טיפול? דיברת על ביתר ירושלים, על מה יהיה איתם. אני אומר, ביתר ירושלים בסופו של דבר נמצאת עכשיו בתהליך של החלמה, וגם שחקן שנפצע צריך תקופה של שיקום. השיקום בביתר ירושלים יהיה קשה מאוד, ואם הם ירדו ליגה, אז יהיה חבל מאוד. כן, העיפות עושה את שלה ככל הנראה. אם הפועל תל אביב מיד תבצע חילוף. כן, לידור לזר, זה שעוד מעט ייכנס בהפועל תל אביב, כנראה שמוחמד אבו אליג'ה לא יכול להמשיך במשחק לאחר הפציעה הזו. כן, מחכים לאישור מהשופט כדי שהוא יוכל להיכנס כאן למשחק. אבו אליג'ה לא יכול להמשיך במשחק, ועכשיו מתבצע חילוף של הפועל תל אביב. גידור לזר, אבו אליג'ה מקבל טיפול. הופעה השביעית של לידור לזר העונה, וזה יהיה כדור חופשי של הפועל תל אביב. 82 דקות.
מה שהפועל תל אביב רוצה לירן זה שער אחד ופשוט תסגור כאן עניין מול קריית שמונה שכל כך מתאמצת להשיג את השוויון. נראה שהפועל תל אביב מחפשת קודם כל ניצחון שני ברציפות אחרי תקופה ארוכה לפני השער השלישי. אם יבוא השער השלישי הוא יעשה פשוט את הדקות האחרונות הרבה יותר רגוע. מילוז שינדדי, תקיאר, גולן, האופציה היא גם בלילטי, זה שמקבל, הנה בלילטי עם המסירה הזו. עוד ניסיון אחד לחלץ כדור, עד שמגיע שינדדי. הוא פשוט מזיז את כולם. עדן שמיר, עדן שמיר, לשינדדי שילך על ביתה, והכדור הזה יוצא לקרן של קריית שמונה, עוד קרן אחת במחצית הזו. מה, כשקצת קשה הולכים את ג'וש שינדדי. כן, ראית שבעצם קריית שמונה לאורך כל המשחק הכדורים האלה מנווטים אליו והכל מתחיל דרכו, אבל קריית שמונה צריכה להביא עכשיו הרבה מעבר לצ'ינדדי כדי לכבוש שער נגד הפועל תל אביב שמצופפת. צ'ינדדי עולה, יש שם שריקה לעבירה של קריית שמונה. זה החילוף שמבצעת קריית שמונה, יורד אופיר תקיאר, נכנס במקומו דן כהן עם הספרה 20, המספר 21 על גבו. עדן שמיר, הוא השחקן ההוגן שלנו בקמפיין אל תיקחו לנו את המשחק כאן בערוץ הספורט. איך לא יש שחקן עודן? שמרו עליו 10 שחקנים. הפועל תל אביב, שים לב, הם שלושה שחקנים בהתקפה וכל הקישור של הפועל תל אביב עומד מרחוק וצופה עליהם, אין צמצום פערים וחייב לבוא צמצום פערים של הפועל תל אביב. חסרה לי מאוד תנועה של הפועל תל אביב בהתקפה. חסר לנו, אמרנו, ניר לקס. ניר לקס, היינו רגילים בשידור להגיד את השם שלו לפחות. אגב, הוא כאן, לא לטעות, כן, זה העניין. לפחות 7-8 פעמים בשידור להגיד את השם שלו בקונוטציות התקפיות. אתה לא רואה אותו היום בכלל, לא בהתקפיות ולא הגנתיות. כשדיברו בהפועל תל אביב במחצית על הרוך במרכז השדה, דיברו אליו, הוא שחקן מסיבי, עם עוצמה, עם ניסיון, שחייב להביא את זה לידי ביטוי. סגיב יחזקאל נשלח קדימה, זו יכולה להיות ההזדמנות של הפועל תל אביב. חסידים פנו, איזה כדור, ועכשיו חסידים עובר, אבל יש שם הנפה דגל לנבדל, גם לדעתי היה נבדל. כן? כן, כן, כן. חסידים מקבל צהוב. עושה תנועה יפה, אני בספק אם היה נבדל. תנועה באמת, אתה רואה את התנועה של יחזקאל מהצד, גם התנועה של חסידים הייתה יפה. בוא נראה. נבדל לא היה, תסלח לי, נבדל לא היה. טעות של הכוון, נבדל לא היה כאן. שמע, זה העניין של 5 מטרים לדעת. זה העניין של 5 מטרים שלא היה נבדל, ואני לא מבין פה איפה הוא ראה הכוון נבדל. פה את תל אביב מאבדת הזדמנות טובה לעלות ליתרון של 3-1. אז אם פרגנו לכוון אחד, נו לכוון השני. כן, הכוונים היום, אשר אדרי ומורדי אל מליח. זו תנועה יפה של שני השחקנים, גם של חסידים מפנה את עצמו ועושה תנועה לעומק, ויחזקאל שמוביל את הכדור נכון ומזהה בחצי עין עיוורת על השרס את חסידים עושה את התנועה פנימה. הנה הביתה, זה הולך לידיים של כהן שמצליח להרחיק את זה, והכדור הזה גבוה. דוד אלון מצליח שם להרחיק, ביתה מסוכנת של עידן כהן. תשמע, מצב טוב של קריית שמונה. ותראה איך הפועל תל אביב יכלה להיות מקופחת פה עם המצב בקודם של הנבדל. שים לב, הכדור מעטל בדוד אלון, עושה דבר נכון, עודף את הכדור, יכל לעדוף את הכדור אולי מעל המשקוף, אבל עשה את המקסימום מבחינתו ועדף אותו לפחות הצידה. עידו חילוף בקריית שמונה. כן, חילוף רביעי כבר של סלח חסרמה, מוריד לספסל את יובל קרן, מעלה את רמי ברקה, רוצה שחקנים טריים ולחץ בחלק המגרש של הפועל תל אביב. הנה העדיפה של אלון לחסידים. יחזקאל נותן כדור טוב, יש לו ברחוק שחקן, אבל הוא כבר נסגר. כן, זהו לידור לזר שהחליף את מוחמד אבו אליג'ה בעמדת המגן השמאלי. 87 דקות, שוב הזדמנות של חסידים. חסידים מהיר, עדיין חסידים, אבל מגיע ראשון דין סייף אל הכדור הזה. בואי תל אביב, מהלך טוב של דין סייף. עדן שמיר עכשיו. פועל תל אביב, אם תנצח את המשחק היום, חייבת המון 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 לשוער שלה דוד אלון. עשה עבודה נהדרת. ספורי.
שימו לב לסגיב וחזקל, ויש עבירה על רמזי ספורי, כדור חופשי הפועל תל אביב. עבירה לא הייתה? אה, כן. כוון סימן אאוט, השופט מזמן עבירה. לא זכותה מלאה של השופט. לא, זה נכון. אבל הכוון שם, המהלך קרוב אליו, ובוצעה עבירה. כדור חופשי של הפועל תל אביב, השעון עומד על 88 דקות. לגוני, סגי וחזקל, אור חסידים. מי שלקח שם את הכדור, אותי הוצאת חוץ, הוצאת כדור חופשי קצרה, רמזי ספורי. עידן כהן מסתבך בפינה הכי לחוצה של המגרש. מבחינתו זה דבר טוב להילחץ דווקא בפינה שם. לשמור על הכדור, להעביר עוד חצי דקה, עוד דקה. ספורי. קודם כל מנסה להשתחרר, אבל גם מהבית כדור. לא, הלך גם לאזור הדגל של הקרן כדי לשרוף עוד קצת זמן. גם וגם וגם וגם. בדיוק. עידו, עוד מעט נהיה אצלך, תעדכן אותנו לגבי החילוף הבא של הפועל תל אביב, אבל קריית שמונה בינתיים, זאת שרוצה להרוויח כאן עוד דקה או שתיים, היא רוצה לפחות נקודה אחת לפני שהיא שבה הביתה לאצבע הגליל. אגב, הם הגיעו כבר אתמול לתל אביב, אחרי אימון בוקר בקריה, ישנו בתל אביב והתכוננו שם למשחק הזה. מאוד, יש שם כדור חופשי, ועכשיו יהיה החילוף, עידו, ספר לנו. חילוף רביעי של אלי חיית, שרוצה לשמור על התוצאה מן הסתם, הוא מכניס קשה במקום חלוץ, סגיב וחזקל יורד לספסל, ותגידו שלום ליאיר שפונגין, יש לנו עוד אח של, יש את יאיר זיו, אח של יואב זיו, אז יאיר שפונגין זה אח של יובל שפונגין, קצת היה מחוץ לעניינים במהלך העונה הזאת, עבר איזושהי פציעה שהטרידה אותו, שחק 6-7 משחקים, והנה עכשיו עולה לדשא. אלי חיית מבקש ממנו להחזיק את הכדור כמה שיותר, לעשות הגנה על החלק האחורי אפילו של קריית שמונה, למנוע מהם לייצר התקפות. כן, מבחינתם הפועל תל אביב תנסה להעביר את הדקה וקצת, פלוס התוספת זמן שעוד נותרו לה. ולעשות בעצם ניצחון כל כך חשוב מבחינתה על שתי קבוצות טובות, גם מכבי נתניה בשבוע שעבר שהייתה בפורמה עם ארבעה ניצחונות רצופים, וגם קריית שמונה שמגיעה אחרי שלישיות ללא הפסקה בשבועות האחרונים. ייתנו להפועל תל אביב קצת שקט להמשך העונה, כנראה שהחזרה למתחם חודורוב והחלפת המאמנים מבחינתה היה הדבר הנכון לעשות. זה כמו שיפוץ בבית, אתה יודע, אסור רמונט, אסור רמונט. כן, אסור רמונט, אסור רמונט. רמונט. רמונט עשה להם רמונט. עידו, אני מבין שהשופט כאן עוד מעט, השופט הרביעי הניף שלט לארבע דקות של תוספת זמן, זה כדור חופשי של קריית שמונה. וזה מסוכן. בקריית שמונה לא אוהבים, שלוש דקות תוספת זמן, קריית שמונה לא אוהבים את זה. כן, הוא מרים שלט של שלוש דקות, קריית שמונה לא אוהבים את זה, בעיקר סלח חסר והטענות שלו מוצדקות. קודם כל יש את החוק היבש, שעל כל חילוף צריך חצי דקה של תוספת זמן, והוא עלינו במחצית הזאת שמונה חילופים נפרדים, כל אחד בזמנו, זה כבר ארבע דקות. הוא גם אומר שהייתה שם איזושהי פציעה, בכלל לא אוהב את השיפוט היום, ועדיין יש תלונות ושאלות על הגול ההוא מהמחצית. כן, אבל הוא צודק בעניין הזה, כי לפחות ארבע דקות של תוספת זמן, אם היו שמונה חילופים, זה חצי דקה לכל חילוף. נכון. זה מה שאומר החוק. הנה ג'וש צ'ינדאדל, ליד הכדור הזה, שני שערים, יש לו העונה, הדקה הראשונה של תוספת הזמן. ראינו את הביטה שלו. קריית שמונה רוצה לפחות נקודה, שהיא נמצאת כאן בפיגור מול הפועל תל אביב. קריית שמונה שניצחה את שלושת המשחקים האחרונים, צ'ינדאדי בועט את זה לתוך החומה, ויש שם נגיעת יד, וזה יהיה כדור עונשין מ-11 מטרים. לא, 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 ביתה. לא, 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 ביתה חוזרת. כן, כי הייתה שם יציאה מוקדמת של פיליפ חייק. הייתה שם יציאה מוקדמת של פיליפ חייק, והוא זז מתשעת המטרים שסימן השופט שלום פאבריקר. שוב פעם, הזדמנות שנייה. ג'וש צ'ינדאדי ניסה פעם אחת לסובב את זה מעל החומה, הזמן עובר לו, אנחנו כבר בדקה השנייה של תוספת הזמן. צ'ינדאדי, קריית שמונה לא רוצה להפסיד את המשחק הזה. צ'ינדאדי בועט סנטרימטרי מעל השער של דוד אלון. הפועל תל אביב לוקחת אוויר. אבריקר בא לעשות שם סדר. כן, כאילו היה כלום. אתה נגיע בדוד אלון? לא, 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 הוא ניתר.
הוא נפל על המשטח הסינתטי. הוא מרוויח עוד כמה דקות, עוד כמה שניות. אותי אל תשאל אם זה לגיטימי, כי אני הייתי אלוף בזה. אני ברגעים כאלה הייתי רואה רק לניצחון את השלוש נקודות, וכשהקבוצה שלי הייתה נלחצת, אז עשיתי את זה. להגיד לך שזה טוב או לא טוב, יפה או לא יפה. אלי בלילתי יורד בקירת שמונה, נכנס בן יונייב במקומו. ומיכאל חמו עוד מעט יחליף את רמזי ספורי בהפועל תל אביב, שחקן הקבוצה הבוגרת ששב לקבוצת הנוער היום וכובש את השער הראשון בדקה 15, שער שאנחנו לא הצלחנו לבדוק אם הוא היה חוקי או לא, אבל הכוון בהחלט הוא סימן על כך שהכדור עבר את קו השער במלוא היקפו. הוא מבחינתו עשה את הטוב ביותר לקבוצה שלו, לנוער. רץ, שיחק 90 דקות. טוב מאוד. מחכים ומחכים. אמיר לובין כאן. ותשמע, זו תוספת הזמן לדעתי תהיה ארוכה מעבר לשלוש דקות, מכיוון שבקושי שיחקו כאן. הביתה החופשית הכפולה של ג'וף שינדדי לקחה בערך שתי דקות, הפציעה כאן עוד שתי דקות. התוספת הכי לא משוחקת לשיחקו. כן. אבל עוד מעט ישחקו אותה. נחמיאס. עדיין נחמיאס. שומר טוב על הכדור הזה. כדור הולך קדימה לחמו, אולי ההזדמנות האחרונה של עירוני קריית שמונה. שמיר, זה כדור לשמיר. השופט נותן להם זמן, פאבריקר מוריד להם להמשיך ולשחק. שינדדי, תראו את הלחץ של הפועל תל אביב. הפועל נזכרה לעשות לחץ, כן? כן, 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 התעוררו בקיצה מאוחרת, אבל טוב שהתעוררו. שינדדי, עוד מעט נשמע את השריקה של פאבריקר, הכדור הזה עולה גבוה, ההזדמנות עכשיו וזאת תהיה קרן של קריית שמונה, הקבוצה שלא נוצחה מאז המחזור השמיני, שאז היא ספגה 3-0 אצל ביתר טוברוק, שאגב ניצחה גם היום. זה לא קרן שבלילתי עם רגל שמאל פנימה, קשה מאוד לשוער לצאת. לא, זה לא בלילתי, בלילתי הוחלף, צ'ינדדי נוגח לידיים של דוד אלון. גם הפעם צ'ינדדי זוכה בכדור, אבל הנגיחה הזו לא ממש עושה בעיות לשוער הצעיר של הפועל תל אביב, שהיום מקבל הזדמנות ראשונה בקבוצת הנוער, מקבוצת הנערים, וחוגג כאן בחורה באמת מוצלחת. בחורה מוצלחת, ואני חושב אחרי סגיב יחזקי על השחקן המצטיין השני של הפועל תל אביב שלי היום. קריית שמונה צריכה להיזהר. הכדור הזה אף לדעתי בכיוון רן בן שמעון שם במגרש אימונים של הקבוצה הבוגרת. זה לא יפגע בשכטר בטעות. אולי זה יעיר אותו. מחפשים כדור נוסף. אמר שלוש דקות, אנחנו כבר בחמש דקות של תוספת זמן. וסאלח חסארמה בסופו של דבר מקבל את ההזדמנות, אבל זו תוספת זמן שבקושי שיחקו בה. אולי השלוש דקות היה שש ופשוט נשרף המנורות שמשלימות. הכל יכול להיות, לך תדע. הפועל תל אביב, היא רק מחכה לשמוע כאן את השריקה שתנעל את המשחק הזה. הקבוצה של אלי חיית הולכת ומתקרבת לניצחון שני ברציפות, מחזה נדיר העונה בהפועל תל אביב. עוד הזדמנות אחת, האם פאבריקר ייתן לקריית שמונה את ההזדמנות האחרונה במלואה? רק בידיו השעון כדי לדעת מתי הוא שורק לסוף. הנה ההזדמנות, הכדור הזה בתוך הרחבה, למי זה מגיע? זה הכל, פאבריקר מסיים כאן את המשחק, הפועל תל אביב עם ניצחון שני ברציפות, עושה את זה מול עירוני קריית שמונה, עם שערים של רמזי ספורי וסגי וחזקל, אלי חיית חוגג ניצחון שני רצוף, הפועל תל אביב, פעם ראשונה עם אלי חיית זוכה בניצחון גב אל גב.